ערב טוב לכולם, ברוך השם זכינו להיפגש כאן במודיעין הלילה. כשהזמן הולך ואוזל, מתקרבים בצעדים מהירים לקראת רגע הכרעה, יום הדין הגדול והנורא, שנה גורלית, חזק וברוך כבודו, תודה. שנה גורלית מאוד שהייתה, והשנה הבאה מסתם תהיה לא פחות גורלית. חייבים התעוררות מסיבית של כל חלקי העם, כדי שבעזרת השם בשנה הבאה עלינו טובה, לא חס ושלום, נעבור את אותו סיוט שעברנו בחצי שנה האחרונה. בכל מקרה, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, זה אנחנו יודעים. ואדם לא מפסיד לעולם מהאיסורים, גם זה אנחנו יודעים. אבל בגמרא, חז"ל בעצמם אמרו, לא הם ולא שכרם. כולם ידעו שאיסורים זה מתנה הכי גדולה שיש. איסורים מוחקים את 36 איסורי כרת, אם אדם עשה תשובה. 36 איסורים, רק ייסורים ביהוד יכולים למחוק אותם. יש 36 איסורי כרת. ללא איסורים הם לא נמחלים. חשבתי באמת, אמנם אין זמן בשעה, שעה ורבע, לחסות את כל ההלכות תשובה, אבל כמה הלכות שעוד לא קראנו עדיין, ככה לחדד את ה... תשומת לב של הציבור, מה זה באמת תשובה? מה זה? הרי ידוע שבגמרא במסכת ראש השנה כתוב שלושה ספרים נפתחים, כולם מכירים, ספרי צדיקים, ספרי רשעים, ספרי בינוניים, צדיקים נחתמים יד לאלתר, לחיים, רשעים נחתמים יד למוות, בינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה לכיפור. עשו תשובה, נחתמים לחיים. לא עשו, נחתמים למוות. יש קצת קושייה פה, מה בכלל צריך את הספר בינוניים הזה? של מה צריך אותו? הרי בסופו של דבר הם יהיו או רשעים או צדיקים. בעל כורחם. הם יהיו חייבים לבחור צד. אז של מה צריך לעשות להם ספר? נכון, יש ספר צדיקים, יש ספר רשעים. הם כרגע 50-50. אי אפשר לשים אותם, לא בספר הזה ולא בספר הזה. ועוד כמה ימים מתברר לאיזה ספר הם ייכנסו. מבינים את השאלה או לא? יכול להיות באמת, לא יודע, זה באמת קושייה, יכול להיות באמת שאולי הקדוש ברוך הוא מכניס אותם לספר בינוניים. כן, כן. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מכניס אותם לספר בינוניים. באמת קושייה, כי הם בעצמם לא יודעים כרגע מה הם. כל אדם, הרמב״ם אומר, חייב לראות את עצמו כאילו חציו חייב, חציו זכאי, עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו לקו זכות ואת כל העולם גם, כן? עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לקו חובה. ואם עכשיו אדם בא אל הרב ואומר לו, כבוד הרב, מה אני? אומר לו, אתה 50-50. אז אמר לו, טוב, הנה, אני עכשיו אעשה מצווה, הנה, שמתי 100 שקלים בקופה, אז עכשיו אני זכיתי, נהפכתי לקף זכות, נכון? הכרעתי את עצמי לקף זכות. אומר לו הרב, לא, עכשיו נהיית 50-50. אומר, מה, לפני דקה אמרת שאני 50-50. אומר, כן, הכל רגע ורגע, כמו שאנחנו לא יודעים מה המצב, חייבים לראות את עצמנו כ-50-50. עוד פעם שמת? עוד פעם 50-50. עשית 100 מצוות? עוד פעם 50-50. כי אולי לפני זה היית בחיסרון של 100 מצוות. אולי היית 51-49. 100 המצוות האלה עשו איזה 50-50. כי כשאתה לא יודע, אתה חייב להניח הנחה יסודית שהמצווה הזאת היא הולכת להציל לי את החיים ואת כל העולם. ככה אתה צריך להסתכל על כל מצווה ומצווה וככה על כל עבירה ועבירה. אז ממילא צריכים להבין דבר אחד, הרי חז"ל הם היו האנשים הכי חכמים שהיו אי פעם בהיסטוריה של כל העולם. לא היו אנשים יותר חכמים מהם ולא יהיו אנשים יותר חכמים מהם. איך אני יודע שלא יהיו? פשוט מאוד, הדור הולך ופוחת.
כל דור פחות מהקודם, ואנחנו כבר עברנו עשרות רבות של דורות, אז אין לנו שום סיכוי להפיל על חז"ל, כן? חוץ מזה כתוב שכל גזרה שבית דין קבע, צריך בית דין גדול בתורה ובמניין כדי לבטלו. לכאורה זה קצת מוזר. איך אפשר לבטל גזרה? הרי אף בית דין בדור הבא לא יהיה גדול בתורה. ומה זה גדול במניין? יש לך 71 או 23, יש הרכבים בבית דין. סנהדרין, או 71 או 23. איך יכול להיות גדול יותר במניין? אי אפשר לשים יותר מ-71. מה תשים? 80, 90? מה תשים? בעצם במילים אחרות זה טריק פה. יש כאן איזה סוג של טריק. לא רוצים להגיד לך במפורש, כל גזרה שדור מסוים גזר, עולם אי אפשר לבטלה. לא רוצים להגיד כזה דבר. אין מה אמרו? אתה רוצה לבטל, תביא בית דין יותר גדול בתורה ובמניין, והם ישקלו מה הבית דין הקודם גזר, ויראו, אם זה לא רלוונטי, אז הם יפסקו נגד ויבטלו את הגזרה. דרך אגב, מבחינה תיאורטית, לא צריך לך את האוטו, סימן. מבחינה תיאורטית, אף פעם לא יהיה מציאות כזאת, שהבית דין הבא יהיה יותר טוב מהבית דין הקודם, בתורה. אף פעם לא יהיה, כי המוראים בעצמם הודו כבר שהם לא יורדים לסוף דעתם של התנאים. לא יכלו, ולכן יש לך כל כך הרבה עריכות כדי לפרש את המשניות, אז לא יהיה מציאות כזאת. ואף על פי כן, יש לי דרשה שלמה על המון גזרות שבוטלו במשך השנים, פלא פלאים, נגד הכלל הזה. צריך להבין איך זה, זה באמת זה קצת מסובך להבין. יש הרבה דברים שכבר עברו מן העולם ואף אחד לא שם עליהם לב יותר. שנשאלת השאלה, באיזה דור ביטלו אותם? בזמן חז"ל היו נוהגים בזה. פתאום עכשיו זה כבר נעלם מן העולם, אף אחד לא שם על זה לב. טוב, זה לא הנושא, לא רוצה לסתות. בכל אופן, יש כאן שאלה. חז"ל הרי היו האנשים הכי חכמים שהיו בהיסטוריה. גם פסיכולוגים הכי גדולים. הם ידעו את נפשו של האדם יותר מכל אדם בעולם. וחז"ל אומרים לנו משהו פה שקשה להבין אותו. הרי חז"ל כל שנה רואים בראש השנה, כתוב, צדיקים מיד נחתמים לאלתר לחיים. רשעים מיד למוות. מה, חז"ל לא רואים כל שנה שדבריהם לא מתקיימים? הנה, עכשיו היה ראש השנה. יש לך בארץ, נגיד היה אז בזמנה, נגיד מיליון איש, נגיד. כן, מתוך המיליון, נגיד שהיו הרבה רשעים, כן, תגיד 20,000 רשעים. לא נפלו 20,000 איש ומתו. ראש השנה, מוצאי ראש השנה, הנה 20,000 גופות על הרצפה. זה אף פעם לא קרה. וגם מצד שני, לגבי מה שהורים, הצדיקים מיד נחתמים וחיים, גם זה קצת קשה. לא רואים במציאות את זה. אז מה, חז"ל לא ראו שזה לא קורה? מה, רשעים, היום עם דוגמה, לפי ראש השנה של היום, 70% מינימום היו צריכים מוצאי שבת ליפול למות. מחללי שבת, אין להם זכות קיום. אין למחלל שבת זכות קיום. זה שהשם מחיה אותו, זה חסד גמור. מעיקר הדין הוא כל שנייה מתחייב במוות. למה? כתוב בתורה, פסוק 12 פעמים. מחלל שבת מות יומת. הרמב״ם אומר, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. כל שנייה שהוא חי זה חסד. בדין לא מגיע לו לנשום. זה הדין. אז הנה, ראש השנה עוד שבועיים יהיה. מה, יפלו עכשיו 3 מיליון איש וימותו? לא. שנה שעברה נפלו ומתו? לא. שנה לפני היה? לא. לפני 100 שנה היה? לא. נפטרים, עולם כמנהגו נוהג. לפעמים, אדרבה, לפעמים, ראש השנה הסתיים, צדיק נפטר. גדול הדור, יום אחרי צום גדליה, בום, נפטר איזה רב גדול. אז מה קרה? איך הוא לא נחתם לחיים? אז מה אתם חושבים, שחז"ל היו עיוורים? מה, הם לא ראו את המציאות? דבר שכל טמבל כמוני מבין, הם לא היו מבינים? ודאי שהיו מבינים, נכון? אז מה מסתתר פה? חז"ל צריכים להזיע כדי להבין מה הם. דיברו דברים עמוקים, לא דיברו דברים שטחיים. חז"ל שאומרים, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מה חשבת שהם דיברו על מי שעכשיו הכין חמין יום שישי, סידר את הסיר יום שישי בבוקר, אז יהיה לו מחר בבוקר בקידוש מה לאכול? זה כל טיפש יודע. מה, זה צריך חז"ל בשביל זה? בשביל זה צריכים גמרא?
כל גוי תשאל אותו, מנקה פה, שמנקה פה, ומנקה שם והמנקה, תגיד, אם אני אכין סיר יום שישי, יהיה לי מה לאכול בשבת? בטח, ואם אני לא אכין, לא יהיה לך מה לאכול. נו, זה צריכים עכשיו גמרא? על מה הם מדברים? מה זה מי שתרח בערב שבת יאכל בשבת? מי שתרח בעולם הזה, שזה 6,000 שנה, כנגד כל יום בבריאה זה 1,000 שנים, כן? אז מי שתרח לקראת, אנחנו עכשיו לקראת הסוף, זהו, אנחנו כבר מסיימים אוטוטו את היום השישי, ונכנסים לאלף השביעי, אחרי ביאת משיח, תחיית המתים, יהיה האלף השביעי. האלף השביעי זה השבת, והעולם הזה כבר היה בו 7 מחזורים. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם. אז ראיתי בספרי המקובלים כתוב שהסוד הוא כמו בשנת שמיטה. יש לך 7 כפול 7 וביובל שנת ה-50. זאת אומרת כל עולם היה 6,000 שנה והיה לו 7,000 ונחרב. 6,000 שנה, 1,000 נחרב. 6,000 שנה, ככה 6 פעמים. ועכשיו בחיים שלנו, בעולם שלנו, אנחנו כבר מתקרבים לשנת ה-6,000. 5,780 הוא אוטוטו עומד להיות ואחד. 81, אז אנחנו לקראת הסוף. וחז"ל גם אומרים, באלף השישי ולא בסופו יבוא הגואל. זאת אומרת, מה זה ולא בסופו? עושים כל מיני חשבונות, לפחות 200 שנה לפני הסוף. איך הם ידעו? יש פסוק בשיר השירים, האלף לך שלמה ו200 לנותרים. איך הם למדו את זה מזה? לא מקשים כאלה קושיות, בגלל שכל הגזרות, כל הגזרות של חז"ל, וכל הדרשות שלהם על הפסוקים, מלכתחילה אתה לא יכול להבין. אתם יודעים, לא פוסקים מפסוקים. הפסוקים מהתנ"ך לא פוסקים הלכה מהם. למשל, אם היית צריך עכשיו לפרש מילולית, מה זה לא תבשל גדי בחלב אמו? אם אני עכשיו רוצה לפסוק מהחומש, איך הייתי צריך לפסוק, לא תבשל גדי בחלב אמו? יש גדי, אמא שלו עכשיו עומדת לידו, חולבים אותה, לוקחים את החלב, רוצים לקחת את הבייבי, את התינוק, לשחוט אותו, לקחת איזה סטייק ממנו, לצפות אותו בחלב של אמא שלו, לשים אותו על המנגל. זה נקרא לא תבשל גדי בחלב אמו, לפי החומש. זה מה שהתורה התכוונה? מה פתאום? מה התורה דיברה? לא לבשל חלב ובשר. זהו. של כל סוגי הבהמות. פרה וזה. אתה לוקח עכשיו כבש, לא משנה מה. לוקח חלב, מבשל את זה ביחד. חייב את הדאורייתא. אתם רואים שלא מפרשים מילולית. כל מה שכתוב מילולית צריך ללכת לתורה שבעל פה לראות למה הכוונה. אז רבותיי, אנחנו אז באלף השביעי עכשיו מתקרב, אז אנחנו עברנו 7 מחזורים של 7, ובשנה ה-50 התעקע בשופר גדול, נכון? יום כיפור תוקעים ומשחררים את הקרקעות ואת העבדים וכו'. יש כאן סוד גדול, מה זה משחררים את העבדים? אחרי שהיינו עבדים של היצר הרע 6,000 שנה בעולם הזה, תיתע בנו, עשה מאיתנו צחוק, עכשיו סוף סוף העולם מגיע לקיצו, ואנחנו נכנסים לאלף השביעית, והמשיח תכף יבוא, ויתקע בשופר גדול, והקדוש ברוך הוא שוחט השטן, מבטל את היצר הרע, וכולם משתחררים. זה מה שכתוב על עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעי יצא לחופשי, מסבירים המפרשים, מי שעובד 6 שנים חזק נגד היצר הרע, נגד השטן, על המידות שלו, עובד על זה, קוטש אותה מהבוקר עד הלילה, עבודה יומיומית, אם יחזיק מעמד 6 שנים ולא נשבר, בשנה השביעית עוזב אותו היצר ונכנע לו. פתאום אתה רואה לפעמים רבנים גדולים, הגיעו עד גיל מסוים, ומפה והלאה אין להם כבר יצר הרע, זהו. פרשו מהשטויות, ויתרו על הביזנס, נכנסו עמלים בתורה יום ולילה. למה? החזיקו מעמד 6 שנים, בשביעי יצא לחופשי, כן? אז אנחנו עכשיו בשבע של השבע, 7 כפול 7. אנחנו לקראת הסוף, אנחנו נכנסים לשנה 49 מ7 עולמות שהיו. ואיך שיגמר האלף השביעי,
ואנחנו כולנו, יש לנו סיכוי להיות שם, כי אחרי שהמשיח יבוא, אין יותר מוות. לא מתים יותר, אין גלגולים יותר, לא נולדים ילדים יותר. זהו זה, העולם הגיע לתיקונו. לתקן עולם במלכות שדי, הקדוש ברוך הוא ניקה את כל הרשעים מן העולם, בין בהם גויים, בין בהם יהודים. לא השאיר רשעים בעולם. נשארו רק צדיקים, כמו שכתוב, שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב. יש פסוק, שארית ישראל. מה זה, מה אומרים בסליחות? שארית ישראל, שמור שארית ישראל. מה זה שמור שארית ישראל? אלה שישארו אחרי הניקיון הגדול, את אלה כבר תשמור. לא את הרשעים. לא מבקשים בסליחות שהרשעים ינצלו. להפך, בעבוד רשעים רינה. כמה שיש פחות רשעים בעולם, מצבנו של עם ישראל נהיה יותר טוב. עם ישראל לא נמדד לפי כמות, נמדד לפי איכות. עדיף שיהיו 5 מיליון צדיקים מאשר 500 מיליון ורובם רשעים. הרשעים ישנים טוב להם וטוב לעולם. הם מזיקים לעולם כשהם ערים. כשהם ערים הם מזיקים לעולם. העולם, יש לך פה, מסתובבים פה 4-5 מיליון מחללי שבת, אוכלים טרף, בועלים נידה, עושים מצעדי תועבה, נלחמים בדת, עושים כל מיני תוכניות מטופשות כדי לרמוס את קודשי ישראל. אלה, אם הקדוש ברוך הוא היה מנקה אותם מהעולם, היה נפלא פה. נפלא. אף אחד לא היה חולה, אף אחד לא היה סובל, לא היינו עוברים את מה שאנחנו עוברים. בגללם כולנו סובלים, כי מי שעושה חור באונייה שלו, בחדר שלו, כולם טובים יחד איתו. אין מה לעשות. זהו זה, ואם יש לך חייל אחד מופרע, טיפש, בזמן הקרב שעושה שטויות, כל החיילים יחד איתו סובלים. כי כולנו יחידה אחת, אין מה לעשות. זה מה שכתוב, בעבוד רשעים רינה, זאת אומרת, אדרבה, זה דבר גדול לעולם. כן? אז מה רואים מפה? שכתוב שארית ישראל לא יעשו עוולה, אלה כבר דם, אין להם יצר הרע יותר, גמרנו. מי יעלה בהר השם? נקי כפיים ובר לבב. מי שיש לו לב נקי, מי שיש לו ידיים נקיות, מי שלא פוגע באנשים, מי שלא רומס אותם, מי שלא עושק אותם, לא גוזל אותם, לא עושה להם הונאה, מרמה אותם, במיוחד הגרים, אלמנות, יתומים. לא פשוט, לא פשוט. מספיק שאתה בעל הבית של דירות, שאתה איש עמיד, ועכשיו לא משלמים לך שכר דירה, ואתה לוקח עורך דין, ואתה מוציא אלמנה וילדים מהבית, אתה בצרות גדולות. מעיקר הדין מגיע לך הכסף, מה השאלה בכלל? זו דירה שלך, שילמת כסף, קנית אותה, נתת לה, מכרת לה את זה, היא לא משנה את המשכנתא, או שהיא סוחרת ואין לה שכירות. אז באמת מן הדין, אם תיקח אותה לדין תורה, הדיינים חייבים לפסוק לטובתך. ומה אם ועשית הישר והטוב? יש כאן דין, ועשית הישר והטוב. אתה צריך לא תמיד לעשות מה שכתוב. כתוב לא חרבה ירושלים, אלא כיוון שהעמידו שם את הדין. מה שנקרא בימינו, היו פדנטים. היו יקים, יקים, קפדנים. מה זאת אומרת? זה טוב להיות יקה. קפדן, הגיע בזמן, מאיר על כל מה שלא בסדר. נכון, זה אמור להיות ככה. אבל יש מציאות שהיקה הזה נהפך לחולה נפש. אני רואה את זה כל הזמן. וזה הורס את החיים ואת הנישואים, וזה הורס את הילדים, זה הורס את כולם. הוא לא יכול להבליג כשהוא רואה שמישהו עושה עבירה. אז מילא, אם זה אנשים זרים ואתה ערב ואתה צריך לתקן את מעשיהם, מצוין. תדבר. אבל מה קורה שזה אשתך? מה קורה שזה הבן שלך? כמה שאתה יותר תרד עליהם והכל אתה צודק. הכל אתה, גם ירושלים, הם העמידו עליה את הדין, הם צדקו. והקדוש ברוך הוא בסוף החריב את ירושלים. למה? עשו מה שכתוב, לא זזו מילימטר. הגיעו לטירוף הנפש. כל דבר קטן, הערה, הערה, הערה. מה קורה לבן אדם? פורק עול. עזוב, לא רוצה לשמוע יותר. יצא מתוך שהיה לך כוונות טובות, הרסת את האישה, הרסת את הילדים. וזה קורה להרבה קפדנים. קפדנים, אתם יודעים, יש בדיחה על היקים. אלה הקפדנים שמקפידים על כל דבר ודבר. קודם כל, הם מביאים שעון אטומי לבית כנסת. לא מביאים שעון רגיל.
שחס וחלילה ערבית לא יתחיל שתי שניות לפני הזמן או אחרי הזמן. זה לא בדיחה. זה לא בדיחה. שעון אטומי, זאת אומרת על חוט השערה, שלא יש שום ויכוח. אז עשו על זה בדיחה. אחד סיפר לי פעם בדיחה, אומר, אחד בא לאיזה בית כנסת יקה, הוא בא לגבאי, הוא רואה שלפי השעון צריך להתחיל תפילת ערבית. הוא אומר לו, שמעתי שתפילת ערבית זה ב-9:20, עומד להתחיל עכשיו, נכון? הוא אומר לו, הרב, לא, עכשיו. 4 שעות, מה אתה מזייף? 4 שעות, 4 שניות. 4 שניות. זה כבר גובל במחלת נפש. פעם הייתי בבית של איזה אחד שהיה שנים במזרח. קונג פו, מרשל ארץ. אתם יודעים מה זה? שיחק אותה ברוסלי. הלך ליפנים שם, שילמדו אותו, רוצה להיות נינג'ה, סמוראי, כל השטויות האלה. ושם היפנים הם נראה לי יותר יקים מהגרמנים הם. אז שם תולים את החרבות בצורה מסוימת, יש כללים. כל פעם שאתה בא להילחם, אתה עושה ככה, סנסי. להם תרבות. בקיצור, ההוא, באתי אליו פעם הביתה, אני רואה על זוג נעליים, הנעלי בית שלו, עומדים בזווית של החדר, מקבילים זה לזה. כמו בחניות עם המכונות, מכוניות. קלטתי שסידרו את זה ממש ישר. אמרתי, בוא נבדוק. עם הרגל שלי נתקלתי באחד הנעליים, סיבבתי את זה. כבר לא עומד מקביל. מיד הוא רץ סידר. עוד פעם באתי בזה, עוד פעם רץ סידר. מחלת נפש או לא? 1,000,000%, מה השאלה? באנגלית זה נקרא COD, OCD, סליחה, OCD. OCD זה דיסאורדר, זה הפרעה נפשית. אתם יודעים מה זה? היה פעם אחד, אני היה לי לפני איזה 9, סליחה, אני אגיד לכם כמה זמן. לפני, סליחה, 15 שנה, הייתה לי שנה אחת מכת מוות. איך אומרים? צרה רודפת צרה. איך זה קרה לי? אני בגאוניותי או בטיפשותי הבאתי את זה על עצמי. למה? היה לי איזה בחור אחד פרסי שבא אליי לראש השנה עם האחות שלו. ותוך כדי האחות של... אני קלטתי שהבחור הזה יש לו OCD. הוא חוזר על מילים בתפילה, שמע, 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 ישראל, ישראל, כל מיני דברים כאלה. וחוזר וחוזר וחוזר. אמרתי לאחותו, הוא מקפיד לחזור כמה כל כך הרבה פעמים, זה לא טוב לחזור בתפילה על אותה מילה 20 פעם. זה לא טוב, זה משבש את התפילה. אז היא אמרה לי, יש לו OCD וזה, השם יעזור, הוא צריך ישועה. לא ידעתי אז מה זה OCD. גם היום אני לא כל כך יודע, אבל הבנתי את העיקרון. אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אומרת, הוא הולך למקווה, הוא טובל, יוצא, מתנגב, עומד להתלבש, לא עשיתי טוב. עוד פעם טובל, יוצא, טובל. כל היום הוא במקווה 300 פעם הוא טובל. עוד הוא לא השתכנע שהוא טבל טוב. בעיה נפשית, קצר בראש. אז הוא לא, אף פעם הוא לא מסתפק. כל כך ריחמתי על המסכן הזה, אמרתי, ריבונו שלו, אני לא יודע איזה מטומטם הייתי, אבל לא יודע. שיחקתי אותה צדיק, בקיצור. אני אומר לקדוש ברוך הוא בתפילה, ריבונו שלו, למה האיסורים של המסכן הזה, תביא אותם עליי. אז איזה שנה הייתה לי. מילא היה האיסורים שלו באים עליי, והוא היה משתחרר מהאיסורים, נו, אז חצי נחמה, לפחות הצלת מסכן אחד. גם הוא נשאר עם האיסורים שלו עד היום, אני חטפתי גם. כמה צריכים להיזהר, רבותיי? כמה צריכים להיזהר, באמת? אתם יודעים שאומרים על אשתו של חכם עובדיה, שהוא היה במצב לא טוב, בריאותי, וביקשה מהקדוש ברוך הוא, קח אותי במקומו, ומיד היא נפטרה. ככה מי שסיפר לי. צריכים להיזהר. אם אתה כבר אמיץ כזה, אז קבל את הדין. לא כמוני, אחרי שהתחילו לי המכות, התחלתי להתחרט. כי עד שאתה לא מקבל את המכות, אתה רק מבין כמה השני סובל ממה שאתה רואה מהצד. אבל שזה על בשרך, זה שבעתיים יותר כואב.
אפילו האדם הכי קרוב אליך סובל, אתה סובל איתו, אבל לא באותה רמה כמו שהוא סובל. לא באותה רמה. למה? אני אתן לכם דוגמה. באת עכשיו לא עלינו ניחום אבלים. אחד יושב, בוכה על הרצפה, נפטר מישהו יקר אצלו. הרגשת מאוד מדוכא, עצוב, דכדוך. כשאתה יוצא מהניחום אבלים, קיבלת איזה שיחה, מישהו סיפר לך בדיחה, אתה מתגלגל מצחוק. מה, לפני 5 דקות בכית, עכשיו אתה צוחק? למה? כי היית שם, הרגשת איתו איסורים, אבל לא ברמה שלו. כי הוא, אם היו מספרים לו 10 דקות אחרי בדיחה, ודאי שלא היה צוחק. אתה רואה שהאיסורים שלך ושלו הם לא באותה מדרגה. דרך אגב, גם תדעו שחולה שסובל ומתפללים עליו, מי יכול להציל אותו הכי הרבה? הוא עצמו. תפילת החולה על עצמו מועילה יותר מתפילת אחרים על החולה. ידעתם את זה? ממי למדנו את זה? מישמעאל. אברהם זרק את שרה, את אגר ואת ישמעאל למדבר, נתן להם קצת מים ולחם, נגמר האוכל, הם עומדים להתייבש למוות. אז אגר שמה את ישמעאל ככה רחוק, שלא תראה אותו מת, כמת חווי הקשת, ככה רחוק. אז זה כאילו כמה המרחק של חץ וקשת, שמה שמה אותו. שלא תצטרך לראות ולשמוע אותו. היא הלכה, בכתה עליו, התפללה על בנה, והוא בכה על עצמו. ומה כתוב? וישמע השם לכל הנער. לא לכל אמו. ואמו הייתה צדקת והוא היה רשע. זה החידוש. אם לצדיק מתפלל עליך, ואתה בעצמך צדיק מתפלל על עצמך, והקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתך, למה לא? צדיק וצדיק, ואתה מרגיש את הכאב יותר, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. אבל אם אתה רשע... אם הוא היה אומר, זה לא יותר טוב. כתוב שיש, הגמרא לפעמים מדברת בלשון מטאפורה, לשון בני אדם. אל תיקח את זה כפשוטו. כתוב שיש כמה דברים שהקדוש ברוך הוא מצטער שהוא ברא אותם. ואחד מהם זה ישמעאל. אין כזה דבר, שלא תבין את זה בטעות, כפשוטו. אם אתה מבין את זה כפשוטו, אז זה כפירה. כן? כאילו חלילה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה. הוא מתחרט. כמו שכתוב בפסוק, וינחם השם. הוא הצטער שברא את האדם. איזה מין דבר זה? הרי הקדוש ברוך הוא יודע את כל העתיד, ואת כל הגלגולים, ומה יהיה, ואיך ייגמר. מה זאת אומרת, וינחם? אם וינחם, אז אל תברא מלכתחילה. דרך אגב, זה פלפול אדיר בגמרא. 2.5 שנים ישבו בית שמאי ובית הלל והתווכחו על סוגיה אחת. 2.5 שנים גדולי המוחות שהיו בעם ישראל, גדולים. כל בית שמאי, כל בית הלל. 2 ישיבות, מתווכחות, פסקים, עונה לו, מתרץ, עונה, מתרץ, עונה. 2.5 שנים דיון. על מה? שאלה אחת. אם נוח לו לאדם שבא לעולם או לא. מי שלא מבין, זה בשמיעה ראשונה נשמע שהם מתווכחים על שאלה כפירתית. מה אתה שואל כזו שאלה? הרי יש לנו כלל, כל מן דעביד רחמנה לתו אביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה. אז אם השם ברא את האדם, זה לטובה. אם הקדוש ברוך הוא עם איש את האדם, זה לטובה. נתן לו תורה, לטובה. כל מה שנתן לו זה לטובה, כל מה שעשה לטובה. אז מה השאלה? מה אתם שואלים? איזה מין שאלה זאת? אם עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנה, האם שייך לשאול אם זה מתנה טובה או לא? יורד משהו טמא מן השמיים? חלילה. אלא על מה מדובר? מה מדובר פה? לא שאלו ודנו אם טוב לו לאדם שבא לעולם. דנו אם נוח לו. צריך לדקדק. טוב לו זה כפירה. נוח לו זה שאלה לגיטימית. אני אסביר. אם הקדוש ברוך הוא ברא את האדם וברא בני אדם ונולדים בני אדם ומתגלגלים פה נשמות, אז אתה יכול לשאול אם טוב שהאדם בא לעולם? יש לך כזו חוצפה לשאול כזו שאלה? אני החלטתי שזה טוב. גלגלתי אותו לעולם. מה אתה שואל אם זה טוב או לא? לא שייך. על זה אף אחד לא שאל. שלא יהיה ספקות פה. על מה באמת התווכחו? אם נוח לו. מה השאלה? מה זה נוח לו?
החיים של האדם מלאים באיסורים. אין יום ללא איסורים בחיי האדם. אין יום ללא איסורים. יש איסורים גדולים ויש איסורים קטנים. יש אדם עשיר, הרבה כסף, חי, נהנה מהחיים, המיליונים זורמים, יש לו בעיות בבטן. כל פעם שנכנס לשירותים, מלחמת עולם. הוא מלא באיסורים. ביג דיל. בן אדם אומר, הלוואי שלי היה כאלה איסורים והיה לי את המיליונים שלו. לא בטוח. למה? כי המיליונים שלו הוא כבר התרגל אליהם, הם לא מסמכים אותו. זה חלק מהחיים שלו. אבל האיסורים בבטן הורגים אותו ומייאשים אותו, והוא סובל מזה, וזה פנצ'רים עושה לו. ולגן, ואם הוא בטיסה הוא סובל, ובכל מקום שהוא הולך, יש לו קרון, זה נקרא קרון דיזיז. מחלת קרון. נורא והיום, בן אדם אוכל חתיכת פיצה, פוצצת לו הבטן. הוא לא יכול לאכול, כל דבר יש לו בעיות בבטן. דרך אגב, זה אחד משלושה דברים שמצילים את האדם מן הגיהנום. שלושה דברים מצילים את האדם מן הגיהנום. מה הם? מי זוכר בעל פה מה הם? חולי מאיים, מה עוד? שער העם, מה עוד? מה? לא. מה? עניות, דקדוקי עניות. שלושה דברים, חולי מאיים, אישה רעה, דקדוקי עניות. אז אתה רואה שאפילו אם קיבלת אישה רעה, גם זה לטובה. מה עדיף, אישה רעה 30 שנה או גיהנום 30,000 שנה? להיות באושוויץ, מה עדיף? אתה עוד תתגעגע מאוד לאישה הרעה הזאת, אל תדאג. תצעק, למה היית רק עד לפה ולא יגבר קצת את הלחץ? למה הדבר דומה? יש איזה יהודי הלך ביער, בא איזה גוי, קלט שהוא לבד, אמר הזדמנות לפוצץ אותו, את היהודי הזה. תפס מקל, בום, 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 מרביץ לו, היהודי ככה תופס את המקל, בוא הנה תלך, בועט בו, מרביץ בו, נוגח בו. היהודי חוטף על ימין. למזלו, פתאום הופיע המלך עם שיירה של רוכבים. המלך קלט את התמונה הזאת, אמר, תעצור, מה אתה עושה? אומר, מה אכפת לך, אני מרביץ לו. אומר לו, מה זאת אומרת, אני המלך פה, ואני לא מסכים שאזרח ירביץ לאזרח אחר. תאסרו אותו מיד. עכשיו, היהודי כולו שותה דם, תביאו את היהודי לארמון שלי, שהרופא האישי שלי יטפל בו. איך אומרים? ונהפוך הוא. מהפך אל האור. היהודי הזה כבר עמד למות. פתאום המלך מביא אותו לארמון, מביא אותו לארמון וכו'. נותן לו רופא כמה ימים, טיפל בו, ניקה את הדם, את העצמות, הכל עובד, ברוך השם. אמרו, טוב, עכשיו נעשה משפט. הביאו את הגוי, אומר לו, המלך, כמה פעמים נתת לו מכות? כמה פעמים ניקית אותו? עכשיו הגוי עושה חשבון, איפה אני יודע? אולי המלך היה שם לפני ורעה. נכון? אז אמר, בערך 100 מכות נתתי לו. תסתכל על היהודי, אומר זה בזה נכון? אומר, כן, בערך 100 מכות נתן לי. אומר לו, תן לו על כל מכה שנתת לו 1,000 רובל. זה הדין. מה קרה? היהודי התחיל לפקוט. מה אתה בוכה, איציק? תירגע מותק. מה אתה בוכה? בוכה שעות. זה מזכיר לי, זה אחד עלה לאוטובוס, זה קמצן אחד. אז התחיל לפקוט. בוכה. מה קרה, אדוני? איזו אישה שואלת אותו. כולם יש להם כסף לאוטובוס, רק לי אין. אל תדאג, הנה, זה לא ביג דיל, שילמה לנהג. אחרי דקה עוד פעם בוכה. מה קרה עכשיו? אומר, כולם קיבלו עודף, רק אני לא. אז נותנים לו אצבע, רוצה את כל היד, כן. בקיצור, המלך אומר, תשלם לו 1,000 רובל על כל מכה שנתת לו. אז היהודי פרץ בבכי. בוכה, בוכה. אומר לו, מה קרה? אני לא מלך פר? לא עשיתי משפט צדק, אומר, לא, אתה נפלא, אתה מצוין. אז מה הבעיה? אם אני הייתי יודע בזמן שהוא מרביץ לי שעל כל מכה אני עתיד לקבל 1,000 רובל, לא הייתי תופס את המקל ונלחם. הייתי מקבל 300 מכות, היה לי פי 3 כסף עכשיו. זאת אומרת, האיסורים יש להם תג מחיר, זה לא בא בחינם. במיוחד אם אתה מקבל אותם באהבה,
אם אתה שמח באיסורים, או שאתה מקבל את זה, מצדיק את הדין, לך השם הצדקה, ולנו בושת הפנים. זה מה שכולם אומרים ביום הדין. ככה למדנו את זה, ממי? ממי למדנו את זה? את הבושה ביום הדין? איפה, מה המקור? אחרי יוסף. יוסף שהתברר להם שהוא חי ועוד הוא מושל בכל העולם, כל הכסף שבעולם ביד שלו. גיל 30 נהיה מושל על כל העולם, גיל 17 זרקו אותו לבור, מכרו אותו. עכשיו פתאום הוא שליט על כל מצרים אחרי 12 שנה בכלא. אז כתוב ולא יכלו לענות לו כי נבהלו מפניו. עתיד אדם ביום הדין להיבהל כל כך שהוא לא יוכל מילה להוציא. שאלו אותו, מה שמך? לא מדבר. מהלחץ. מבולבל, ממלמל. מה שמך, אדוני? ככה, תקוע. למה? מהלחץ. כשאדם בלחץ המוח מפסיק לעבוד, יש לו כיפאון. אז האחים חטפו כזה שוק, שפתאום זה שכבר היו בטוחים שמזמן הוא מת, וזה, פתאום הוא חי ועוד הוא שולט, וואו, מי יודע איזה מכה אנחנו הולכים לקבל עכשיו. אז זה מה שקורה לאדם ביום הדין. פתאום הכל מתפוצץ לו בפנים, והוא לא יודע איפה להתחבא. זה מה שכתוב לך, השם הצדקה, ולנו בושת הפנים. מה נשאר לנו חוץ מלהתבייש? לתקן כבר אי אפשר, נפטרנו מן העולם. אז בושת הפנים, לפחות הבושה הזאת תציל אותנו. כן? העונש העיקרי בעולם הבא זה הבושה. לפני המשרפות. לפני שמכניסים אותך בתנור הימני, או בתנור השמאלי, או בתנור העליון, לפני זה, הממד שהורג אותך הכי הרבה זה הבושה. תזכרו, זה עולם בלי חומר, אין פה עכשיו זה, הבושה מכריעה את האדם. בקיצור, רבותיי, נחזור לעניין. אז הגמרא אומרת, ספרי חיים נפתחים, ספרי מתים, וחכמים אומרים, מיד נחתמים לחיים, נחתמים למוות. זה לא קורה הרי, אף פעם זה לא קרה. למה ממשיכים להגיד לנו את הדבר הזה? תשובה, שימו לב, כל מקום שכתוב בתורה חיים, אף פעם לא מדברים על חיי הגוף. רק על חיי הנשמה. לגוף אין חיים, לא היה ולא יהיה חיים. הגוף זה חתיכת קרש. זה אין לו חיים. עכשיו אני מזיז אותו. הוא חי? הוא לא חי. אני מזיז אותו. הגוף מת. מי מזיז את הגוף? הנשמה. מה זה גוף? חול. אוסף של מולקולות. הנשמה מזיזה. הנה, הנשמה עכשיו מזיזה את היד. תוציא את הנשמה רגע מהגוף. אני יכול לעשות ככה? אפשר לנשום, אפשר לטייל, ללכת, אפשר לזכור משהו. איפה הלכה כל האינפורמציה? המוח פה, לפני שנייה הוא היה חם. גוף חם. עדיין הגוף לא התקרר, הוא רק יצאה נשמה לפני דקה. לפני דקה נתן לנו נאומים, גאון, חריף, מתמטיקאי, לא יודע מה. פתאום נפל, הלב עוד פה. הכל פה, כל האיברים פה, המוח פה, דם עוד בגוף. מה קרה הנה? איפה האינפורמציה נמחקה? לא נמחקה, יצאה עם הנשמה. כל האינפורמציה עם הנשמה, לא רק של הגלגול הזה, של כל הגלגולים. באמת מציאות כזאת, יבואו ימים שיעשו פה לאנשים יותר טיפול בהיפנוזה. ואז העולם יקבל שוק כשיראו מה זה. שמאפנטים אנשים, מחזירים אותם אחורה בזמן, זה נקרא רגרסיה. רגרסיה. רגרשן באנגלית. חזרה בזמן. עכשיו הבן אדם בן 70, יושב לך על הכיסא, אתה אומר לו, תסתכל, אתה מצייר נקודה על הקיר, אתה אומר לו, תבהה בנקודה הזאת על הקיר, 5 דקות. אל תחשוב על כלום. תרפה, תנשום. תנשום עמוק. תנשום עמוק, לא לחשוב על כלום, רק להתמקד בנקודה הזאת על הקיר. יש כאלה עושים את זה עם התליון, גם זה עובד. הנקודה על הקיר זה בדרך כלל, והוא עכשיו מסתכל על הנקודה, ולאט לאט הפסיכולוג, פרה-פסיכולוג, מתחיל ככה לדבר לתוך התת-מודה שלו, ופתאום הבן אדם ככה חצי מעולף. עכשיו הוא כבר לא בהכרה. עכשיו אתה מדבר איתו, אתה נכנס ישירות. ביטלת את המודע, נכנס ישירות לתת מודע, למחסן. מה זה התת מודע?
הנשמה. אבל מה זה נשמה? כל הגלגולים מאוחסנים שם. זה לא רק עכשיו הגלגול הזה. עכשיו בתוך הנשמה אתה יכול להחזיר אותו לימים שלפני שהוא נולד. נגיד שהוא בן 70, תחזיר אותו 100 שנה אחורה. איך הוא מדבר? בשפה אחרת. עד עכשיו דיבר איתך עברית, פתאום עכשיו שהחזרת אותו לפני היום שהוא נולד, מתברר שהוא היה בגלגול של אדם ערבי, יהודי מארצות ערב, עיראקי, לא יודע מה, לבנוני, חלבי, מדבר איתך ערבית שוטפת. תחזיר אותו עוד 100 שנה אחורה, ידבר איתך צרפתית פתאום, היה בצרפת. פתאום עכשיו אתה רואה איך קוראים לך שם אחר, איפה אתה חי, עיר כך וכך, מאוד מעניין. מדבר... עכשיו, עוד מעט תאיר אותו מההיפנוזה, הוא כלל לא זוכר מה קרה. תגיד לו, אתה זוכר מה היה? לא, איפה הייתי? מה קרה? איפה, מה אני עושה פה? כלום. שום דבר הוא לא יודע. נכנסת ישירות למחסן ושלפת משם אינפורמציה. הוא לא מודע לזה. אז עכשיו אתה מראה לו סרט שהסרטת בזמן שהוא היה בהיפנוזה, אתה רואה את עצמו מדבר צרפתית. הוא אומר, מה אני לא מבין מילה בצרפתית. מה אני אומר פה? זה מהגלגול שלפני 100 שנה, אדוני, היית חי בפריז. הנה, תראה, מה אני אומר? אז מתרגמים לו, מה הוא אומר? עכשיו מתברר לו שבגלגול שעבר קראו לו פרנסואה. היה צרפתי. עכשיו קוראים לו איציק. הגלגול שעבר היה פרנסואה. מתברר לו שהיה צרפתי מצרפת. יכול לראות אם הוא היה דתי, היה חילוני, אפשר לברר את זה. בהיפנוזה אפשר לשאול, מה העבודה שלך? גבאי בית כנסת. או, בסדר, אז הוא דתי, בא לבית כנסת, מטפל באנשים, טוב מאוד. מה התפקיד שלך? אני כותב ספרים. איזה ספרים? ספרי קודש. או, תלמיד חכם, התגלגל. אפשר לברר את זה, רבותיי. רק מה, יש בזה בעיה אחת, מי יודע מה היא? מה הבעיה? ולעשות כזה דבר. מבחינה הלכתית זה מותר, אבל מה, אסור לעשות סיאנסים, להביא נשמות, להטריד אותן, לעולם הזה אסור, אבל לעשות היפנוזה אין, אין איסור, אבל השאלה למה? למה זה מסוכן? פה צריך, דרך אגב, שהולכים לטיפול בהיפנוזה, צריך להביא שומר. שומר. במיוחד אם זה אישה. אם המטפל זה אדם לא ירא שמיים, דרך אגב, שזה מגיע להריות, אין אף אדם שהוא ירא שמיים. אין אפוטרופוס להריות. יכול להיות רב גדול, יכול להיות הכל. מגיע לדברים האלה, אסור לסמוך על אף אחד. הגמרא אומרת, אין אפוטרופוס להריות, אין על זה שליטה. החוכמה בהריות הוא לא לעשות את הצעד האחד יותר מדי. אם לא עשית את הצעד אחד יותר מדי, לא תיכשל. אתה לומד תורה, שומר על העיניים, אתה לומד מוסר, אתה לא הולך למקומות שאסור, לא יוזם כל מיני שיחות שאסור, אז לא טיפול. עשית עוד צעד אחד יותר רחוק, מפה מתחילה הנפילה שלך. יוסף הצדיק, הקדוש ברוך הוא שלח לו ניסיון שאי אפשר לעמוד בו. את האישה הכי יפה בעולם, והוא בחור בן 17 בשיא תאוותו. מיד התגרתה בו כמו שהדוב, איך אומרים, גרה בך את הדוב, התגרתה בו, איך השם נתן כזה דבר, זה לא פייר, מה? לקח על ילד בן 17 לתת לו ניסיון עם האישה הכי יפה בעולם, בגדים שלפשה בוקר, לא לפשה ערב, מי יעמוד בכזה ניסיון? כמה גם הוא יכול לעמוד? יום יעמוד, יומיים, שבוע, שבועיים, הולך לחיות אצלה שנים, מהבוקר עד הלילה מפתה אותו, נו, כמה זמן הוא יחזיק מעמד? מה הביא עליו את הניסיון? הוא. איך? סלסל בשערותיו, סידר את הבלורית. מכירים את הדתיים האלה עם הכיפה בגודל של שקל והבלורית עד התקרה? פעם בא לי אחד כזה, לא היה שום צל של ספק שהאדם הזה נגוע בעריות. לא צריך להיות נביא כדי לראות את זה. קודם כל, הוא שרף אלפי שעות במכון כושר. למה גבר הולך למכון כושר והורק את עצמו יום ולילה? אחד מ-100 בשביל בריאות, 99 בשביל לעשות עבירות עם בחורות. זו המציאות.
ברגע שאתה רואה את הבריון הזה כל היום, אם הוא קצת עשה קצת, קצת, לא רוצה שיהיה לו שרירים מדלדלים, קצת שיהיה לו בריא, בסדר. אבל אם זה הפך לאובססיה, הכל כאן גאווה ונשים. עכשיו בא לי אחד כזה, אני רואה אותו כולו בריון, וגם בלורית מסודרת ככה טוב טוב עם הספרי הזה, איך אומרים, אפילו תירה עליו לא זז, שערה אחת לא זזה. ואז הוא דיבר איתי ואני אומר לו, תשמע, אתה חייב לעבוד על הבעיה הזאת שיש לך. אומר לי, מה? אמרתי לו, אנשים, שתקל עליי ככה. אני חשב פתאום אני איזה בבסלי או משהו. אולי יש לי רוח הקוטג'. אומר לי, מה, איך אתה, מה אתה רואה? מה אתה רואה? אני אומר, אני רואה בלורית 7 מטר, וכל היום מפמפה משקולות. מה אני מבין? אל תדאג, אין לי לא רוח הקוטג' ולא שום דבר. לא נבואה ולא הבנה גם. זה פשוט צריך להיות סופר טיפש כדי לא להבחן. אם אתה מסדר ככה 15 דקות כל יום את הבלורית לפני שאתה יוצא מהבית, בשביל מי זה? בשביל סבתא שלך? בשביל השכן, העיראקי, החיית? בשביל מי זה? זה רק בשביל הבחורות. זה שעושה קוקו, וזה שמעמיד את השערות, וזה שעושה כל מיני דברים. בשביל מה כל זה? זה אך ורק בשביל זה. לא רק זה, אפשר להוסיף על דבריך גם, שאם תהילים נפתח באשרי מי שלא ישב במושב ליצים, מכאן ראיה שההגנה הכי טובה לאדם בעולם זה הסביבה. אם אתה תלך לגור בסביבה של אנשים חרדים, עם יראת שמיים וכו', תהיה כמותם. ואם אתה הולך לגור בתל אביב, בעוד שנתיים גם אתה תבוא עם דגל צבעוני. כי זה מדבק. זה מגפה פה עכשיו. כשאני הייתי ילד, בבית ספר שלי היו 400 תלמידים, בית ספר א' ד' גורדון בבת ים, מכיתה ת' עד י' ב', היה כמה כיתות, כמה כיתות ת', כמה י', י' א', י' ב', 400 תלמידים, היה אחד כזה. אני לא רוצה לספר לכם מה עשו לו התלמידים, זה לא היה ישיבה, זה היה בית ספר חילוני, כולם חילוניים. התעללו בו התעללויות שממש בושה לספר. ביתות, אגרופים, משכו לו בשערות, זרקו אותו על הרצפה. לא יכלו לסבול שיש כזה בן אדם. החילונים! היום הוא נהפך למנהיג של הבית ספר. אותו אחד היום, מסכן, הוא נולד בדור הלא נכון. הוא היה מאוד נשי כזה, אתם יודעים, ככה עם הידיים, הוא הולך ככה כמו אישה. כנראה שזה עוד יותר עצבן את כל הארסים בבית ספר. מה זה בא לנו, יושב לנו פה בכיתה? כאילו, מה אתה בא לפה בכלל? לא, בלי קשר לדעת. לא קשור, הם לא היו דתיים. הם בעצמם, חלל שבת, הכל. שומעים? היה פעם, היה אחד בבית ספר שלי שהיה העבריין של העיר. העבריין של העיר. אתם יודעים מה היה הפשע שלו? כולם רעדו ממנו. בכיתה ח' רעדו ממנו כל העיר. מה היה האבון שלו? מה? עישן סיגריה. היה בן 13, 13 וחצי, כיתה ח', היה עומד בצד, בספסלים, בבית ספר, ומעשן. בא לבית ספר עם סיגריה ביד. כולם רעדו ממנו. איזה שנה זה היה? אני אעשה לכם את החשבון. אנחנו מדברים על בית ספר גורדון. אני חושב שזה הכיתה ח', כיתה ח', זה שנה האחרונה בית ספר יסודי. אתם מדברים פה על כמעט לפני 40 שנה, 38-39 שנים. מה זה? דור וחצי. דור וחצי. זהו. כולם רעדו ממנו, ההורים היו מזהירים את הילדים, תזהר לו להיות לידו זה מסוכן. למה? מה של סיגריה? היום אתה בא, ילדים משוות הכי טובות מסתובבים לך עם סיגריות. בושה לחרפה. מה זה? מפזר עשן. כל היום לומד גמרות, תוספותים, זה, מהרשה.
ברומו של עולם, הולך לעשן סיגריות. נו, יש בושה יותר גדולה מזו, לפזר עשן ככה. מעלה עשן כתורת, כלשהו. בושה, או אין לה בושה, אין לה חלים. חוץ מה שזה איסור דורייתא, שזה נשמרתם לנפשותיכם, זה עוד, עוד עניין. הרי אם תבוא לאותו אחד שרוצה להתחיל לעשן בגיל, בכיתה ח', תביא סיגריה, תן לראות מה זה. יאללה, בוא, נו, תהיה קול, מה אתה ככה? תהיה, תכנס לחבר'ה, כך גם אתה. אז אם אחד כזה יבוא ויגידו לו, בוא, בוא, ניתן לך עכשיו סטייק חזיר לבן עם רוטף שמנת, בוא. נלך מפה, תסתלק לך, אתה לא רואה שאני דתי, מה, מה? דתי, אה? דתי, דתי, מה שם סיגריות? סיגריות הורג את הבן אדם, זה נשמרתם לנפשותיכם. לכן גם הפוסקים יודעים, מי שכבר עמוק בזה הוא מחור. מי שעמוק הוא מחור. אז פחות מחמירים איתו, כי יודעים שהוא לא יעמוד בזה. רואים, רואים, אנשים לא יכולים להפסיק. הורגים את עצמם ולא נגמלים. אבל מי שעוד לא התחיל ומתחיל, זה פשע גדול. מה אתה מתחיל? זה כמו לאכול חזיר. חזיר זה איסור דאורייתא, ונשמרתם לנפשותיכם, זה איסור דאורייתא. מי שלא שומר את גופו, נפש בריאה וגוף בריא, עובר על איסור תורה. פעם, לפני 40, 50, 60 שנה, לא היה את הידע של היום, לא ידעו כל כך על סרטן הריאות, דברים כאלה. היום יש הרבה כאלה, אבל אז לא כל כך ידעו. עוד סברו בתמימותם שסיגריה היא בריאה, היא מוציאה את היציאות בקלות. לכן כולם בשירותים מעשנים, הרבה פעמים אתה רואה, אתה חושב שירותים ריח של סיגריות. אפילו בשירותים ציבורי. למה? אנשים אומרים שזה עוזר להם לעיכול. נראה לי שזה סתם דמיונות. אבל גם אם זה אמת, אז מה, אתה מרוויח שקל ומפסיד 100? עוזר לך ליציאות, ואחר כך אתה מקבל סרטן וצרות ומחלות וריח רע ושיניים שחורות וצהובות וכל מיני בעיות אחרות של פוריות. יש בזה ים של בעיות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא ברא את האדם ככלי לספוג ניקוטין 70 שנה לתוך הריאות. ראיתי פעם סרטון שמישהו עשה הדמיה, איזה נזק נגרם לריאות מסיגריה אחת. לא יאומן. כל הריאות נהיות צהובות, מסיגריה אחת. וכמובן, אם מעשן קבוע, הריאות שלו זה גוש של זפת. מכירים את אלה שהולכים, שעולים שלוש מדרגות ומשתעלים ונחנקים? זה התוצאות של זה. לכן, הורים צריכים מגיל קטן להפחית את הילדים שלהם מאוד מהדבר הזה. אני, כל הסיבה שמעולם לא ישנתי ואפילו לא ניסיתי פעם אחת לראות מה זה, הילד הוא סקרן הרי, ילדים מרימים הרצפה לנסות מה זה. פה מתחילה הצרה, סקרנות. כי אבא שלי עליו השלום כל כך היה מזהיר אותי ומפחיד אותי, תזהר לא להתחיל, תזהר, החיים שלך יהרסו, תראה כמה אני סובל מזה, תראה, תראה כמה בן אדם מפסיד, כבר היה לי עוד דירה היום, וכל מיני היה נותן לי שטיפת מוח, שכל פעם שהייתי ככה סקרן לראות מה החבר'ה שהתחילו לעשן, מה הם מרגישים, מיד הייתי נזכר, עזוב, אל תתחיל עם זה, יהיה מסכן. זה עזר, אתם רואים. אבל ההורה שלא מדבר עם הילדים שלו, אז הם הולכים, עושים שטויות. מי יחנך אותם? העצים? מי יחנך אותם? רק נסיים במה שהתחלתי לומר. כל מקום שבתורה כתוב חיים, הכוונה לחיי הנשמה, שנאמר, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. המצוות מחיות את האדם. אבל לא רק על זה מדובר, אלא שימו לב טוב, מדובר על עוד משהו. כתוב, אם תשמעו בקולי, אם תלכו בחוקותיי, תשמעו בקולי וכו', ועשיתם את מצוותיי, למען תחיו, ככה פסטוב, כדי שתחיו. מזה מובן שמי שלא שומר מצוות ולא הולך בדרכי השם, הוא לא נחשב חי. כי התורה אומרת, אחרי שתשמע בקולי ותלך בדרכי ותשמור את המצוות שלי, אז תחיה. אז מה אני היום? מת גמור. למה? כי הנשמה מתה. והגוף הוא כבר היה תמיד מת. אז כולך גוש של גופה אחת גדולה. אין לך נשמה, היא מתה בתוכך. הנשמה מושבתת והגוף מת תמיד, כי הוא גוש של דומם, אז הבן אדם מת.
ככה כתוב, חי השם כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעב וחי. אני רוצה שהמת יחזור בתשובה כדי שיחיה. אבל הוא, מה זאת אומרת המת? לא אכפוץ להמית את המת. איך אפשר להמית מת? הוא כבר מת, ועד בו עד מחר הוא מת. אלא בעיני השם הוא נחשב מת בגלל שהוא לא, הוא לא מחובר אליו. הוא מנותק, הוא מחלל שבת. זה מספיק, אמרנו, נחשב מת גמור. מבחינה רוחנית. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, מה שכתוב בתורה מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש, זה לא בא באמת להתנקם, לתת לו סבל, מה שמגיע לו. לא זו המטרה. אני לא חפץ להמית את המת. הוא כבר מת מסכן. הוא כבר עכשיו מת. מה יעזור עכשיו לסקול אותו? אלא מה? כל זה בא כהתראה, כהפחדה, כהתעוררות, כדי שיחזור מדרכו הרעה, כדי שיחיה. ולכן אפילו פעם ב-70 שנה בקושי הוציאו מישהו להורג, בית דין קטלנית. היום יכולים לפעמים 200 שנה בלי הרוג אחד, לא מוצאים להורג. השם כבר יטפל בכל אחד, מה אנחנו צריכים לשפוך את הדם? אז לכן מה שכתוב, ספרי צדיקים נפתחים, צדיקים נחתמים מיד לאלתר לחיים, לא מדברים עכשיו על הגוף. מה הגוף? מה, הם לא רואים שהרבה רשעים גם כן נשארים בעולם הזה? ויש דווקא צדיקים שכן נפטרים מיד אחרי ראש השנה. מה, הם לא רואים? רואים! אז מה הם יכתבו הפוך מהמציאות? אם אנחנו יודעים את זה, הם ידעו ודאי. הם לא מדברים בכלל על הגוף. לא מדובר פה בכלל על הגוף. לא מדובר כאן על חיים בעולם הזה בכלל. אלא מדובר כאן על חיי נצח. כל שנה מסכמים שנה. איזה שנה הייתה לך? שמרת מצוות, למדת תורה, נתת צדקה, נמנעת מעבירות, התחזקת באמונה, אז עכשיו סימנו לך וי. השנה נכתבת לחיים מיד. זאת אומרת, אם אתה מת היום, הנשמה שלך לאן הולכת? תהא נשמתו, נכון? מה אומרים? תף, נון, צדיק, צרורה, בצרור החיים. הנשמה של הנפטר, אנחנו מאחלים לו, כותבים על הקבר את זה בראשי תיבות, שתהיה נשמתו צרורה, שתצטרף הכוונה, לצרור החיים. איפה היא? הרי הגוף כבר בקבר, כבר התולעים הסתערו עליו, אוכלים אותו כבר מהבוקר עד הלילה. כן? אז מה עכשיו אומרים? לא, אבל הנשמה שלו, שהיא תהיה צרורה בצרור החיים, שם זה חיי הנצח, אז זה מדובר. לכן אומרים, צדיקים נחתמים מיד לחיים לאלתר. עכשיו, סיכום של השנה. אם היום אתה מת, הגוף שלך מת היום, לאן הנשמה שלך הולכת? לעולם החיים, לחיי נצח. ואם אתה רשע, מיד סוגרים עניין. אם אתה מת עכשיו, אין לך עולם הבא. אתה הולך למקום של דיראון עולם. שהרמב״ם אומר, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. פחד מוות. פחד מוות, גדול הפוסקים, הלכה למעשה, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. אז מה קורה עכשיו, אם בן אדם מגיל 13 עד גיל 73, כמה שנים עבר? 60 שנה. 40 שנה היו רעות, 20 שנה היו טובות. האדם הפכפך. יש תקופות הוא צדיק, יש תקופות הוא עשיו, תלוי במצב רוח. תלוי בפרנסה, תלוי אם יש לו אישה, נשוי, לא נשוי, קיבל ילדים, לא, זה משפיע על המצב רוח שלו. אז עכשיו, לפי מה נפסוק עליו? בסוף, הוא נפטר, בגיל 73, נפטר. מתוך 60 שנה היה 40 שנה נחתם למוות. למוות, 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 ו-20 שנה נחתם לחיים. 40 למוות, 20 לחיים. מה צריך לנצח על המשקל? אתם יותר מדי חכמים פה. זה לא פייר. לכאורה בהיגיון היה צריך להיות לפי הרוב. אדם נשפט לפי הרוב שלו, כן? אלא מזלנו שהכל הולך אחר החיתום. אם הסוף שלו היה צדיק, הסוף שלו היה צדיק, אז שוכחים את... לא, אין מזכירים לבעל תשובה את עברות, העברות שלו. עכשיו בדרך לפה אמרה לי איזו אישה בטלפון מאמריקה שהציעו לבת שלה שידוך, הבחור
היא שאלה על הבחור, הבחור מהישיבה שלו, הוא אמר שהוא הבחור הכי טוב שיש, מכל הבחינות, אוהב תורה, לומד תורה, עמל בתורה, נחמד, בעל מידות, נאה, עשיר גם, במשפחה עשירה, בקיצור, מה אתה עוד רוצה יותר מזה? אז למה האישה מודאגת? כי כשהוא היה ילד, שלחו אותו לפאבליק סקול, פאבליק סקול, מכיתה א' עד ח', הורים שלו לא התברכו בשכל, שולחים את הילד שלהם למוות, מכניסים אותו לבית ספר, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, כל מיני שטויות שמלמדים שם, הילד יוצא מסוחרר באבלי העולם הזה. אז עכשיו, באיזשהו שלב שהוא נהיה כבר בעצמו בוגר, נגיד גיל 14-15, אמר להורים שלו, אין עוד. נכנס לתלמוד תורה, ישב שנים ועמל בתורה, והיום הוא צדיק גמור. מה עונים עכשיו לאישה כזאת? הבת שלה דתייה מלידה, לא הייתה בפאבליק סקול, כל החיים שלה במוסדות חרדיים. והבחור, היום, מה הוא? צדיק גמור, עמל בתורה. אבל יש לו עוד קין. הוא למד השפן קיבל נזלת. הוא למד על הרצל, שהוא היה משיח. שאלתם את עצמכם למה יש הרבה פרסים שקוראים להם הרצל? עבדו עליהם הציונים, הלכו, פתחו להם בית ספר בפרס, גם בעיראק עשו את הטריק הזה. הפרסים של פעם, כולם היו צדיקים, כולם היו צנועים, כולם היו אוהבי תורה, מכבדים חכמים. לא היה כזה דבר, בנים ובנות בבית ספר, מה איפה היה כזה דבר? אלה הרשעים הקומוניסטים שונאי השם, אמרו נפתח בתי ספר בכל מדינות ערב כדי לתפוס את הספרדים הצדיקים האלה ולהפוך אותם לגויים. נלמד אותם יעני עברית, נשים להם דגל ישראל, כל מיני סממנים דתיים לפתות אותם ונעביר אותם על דתם. ככה כשהם מגיעים לארץ לא יהיו לנו קוץ בגרון, כבר יגיעו חילונים. והם הצליחו מאוד במזימתם, הרשעים האלה. כמעט כל העיראקים כופרים היום בעולם. כמעט כולם, לפחות 90% שונאי דת הכי גדולים בין הספרדים זה העיראקים. לא בגלל שהעיראקים אנשים רעים. פשוט לפני 100 שנה פתחו להם בבגדד בית ספר אליאנס והעבירו את כולם על דתם. אצל הפרסים זה קצת פחות חמור, גם כן יש הרבה כופרים. אבל פחות במספר, אני רואה, אני 25 שנה, אני דיברתי עם כל הקהילות בעולם, אני רואה מה הולך. אצל הפרסים, הנזק פחות חמור ממה שעשו לעיראקים. אבל למשל, גם אצל המרוקאים עשו את הנזק הזה. גם כן, הפכו אותם לציונים דתילונים, עד שנהיו חילונים לגמרי. יעני, בהשפעה צרפתית. הוא צרפתי, הוא לא מרוקאי. הוא כבר מפריס. כשאני הולך למונטריאול בקנדה, יש שם קהילות שלמות של מרוקאים. הם כבר מסתכלים על עצמם כצרפתים לכל דבר. נכון שמי שקנדי בקובק, הוא יודע להבדיל מי מרוקאי ומי קנדי צרפתי. אני לא, שאני לא יודע להבדיל. שומע מרוקאי שם מדבר צרפתית, עם אחד שהוא גוי צרפתי. אתה מבין, אנחנו לא מבינים. הבנתם? גם יש כל מיני ניבים של ערבית. אתה יודע להבדיל עכשיו ערבי שמדבר מאיזה מדינה הוא? למשל, אצל הלבנונים והחלבים יש הבדל קטן מאוד בצורה של הניגון של האותיות. הם מושכים קצת יותר את הסוף של המילה. זה, איך אומרים? זה תורה בפני עצמה, הניבים והשפות. איך הכל התפתח ואיך וכו'. יש אנשים מומחים בזה. חוקרי שפות, כל מיני כאלה. בכל אופן, מה העניין? העניין שהם כבר רצחו נשמות במדינות האלה. שהם כבר הגיעו לכאן, הכניסו אותם בקיבוצים, והיום שש דורות לאחר מכן, הבן, בוא נקרא לו יצחק, בן של משה, בן של אהרון, בן של אברהם, בן של יוסף. יוסף זה זה שהם רצחו. שמתם לב כמה דורות? אז מה אתה מצפה מילד עיראקי היום? אבא שלו כבר היה כופר, סבא שלו כופר, אבא של סבא שלו כופר, ואבא של אבא של סבא שלו כופר. שש דורות. מצד אחד היו בן איש חי וכל מיני רבנים גדולים, חכם עובדיה, הרבה באו מוצפי, סלמן מוצף, היו מאות עיראקים גדולי עולם.
זאת אומרת, מי שהם הצליחו להגיע אליו, גמרו עליו. ומי שלא, נשאר הכי צדיק שהיה. תראו, הרבנים הכי גדולים היום בעולם הם עיראקים. למה? כי בהם לא פגעו. פעם היה הרבה רבנים מרוקאים. היו גדולים במרוקו, מתקופת עריף, 1,000 שנה, היה הרבה מרוקאים גדולי תורה. בדורות האחרונים זה ידלדל. היו, עדיין היו הרבה, אבל לא מה שהיה פעם. אבל היו מדינות ששם היה הרבה מייצרים חכמים. הכי הרבה היה בעיראק. יצאו מעיראק ים של חכמים, מקובלים, מלא. אבל באותה מידה לקחו את הרוב של העיראקים והפכו אותם לחילונים, כופרים, שונאי דת. זה ממש מדהים. מה עשו? עשו את זה לפרסים, עשו את זה למרוקאים. אצל התימנים לא נכנסו. מעולם לא היה תימני אחד מחלל שבת על אדמת תימן עד לרגע זה. שמה לא הכניסו את המודרניזציה בנים ובנות ביחד. ילדה תימניה בת 3 מסתובבת בתימן עם כיסוי ראש. היום נשים נשואות עושות לבעלים שלהם את המוות עד שמסכימות לשים פאה פרוצה שיורדת כמעט עד הרצפה ומטטה את הרחוב בזמן שהיא הולכת. גם זה בתחנונים. מדמיינת שהיא איזה צנועה, איזה רבנית. אז הפרימיטיביות שהייתה בתימן הועילה להציל את כל יהדות תימן, ולא היה שם מחלל שבת אחד 2,600 שנה. אתה יודע, אני אגיד לך סוד. מה הם האתרוגים הכי טובים בעולם? תימנים, זה גם הכי יקר. למה אתרוג תימני הוא הכי יקר והכי מעודר? פשוט מאוד. הוא היחיד שוודאי לא הרכיבו אותו. למה? בכל המדינות האחרות הרכיבו אתרוג עם לימון כדי לשבח את הפרי, זה נהיה יותר יפה, צהוב, יש לו פחות כל מיני קטמים, הרבה יותר קל לגדל לימונים מאשר אתרוגים, מאוד עדין אתרוג, צריך לאסוף אותו אם יש קצת קר בבוקר, טל, זה פוגע באתרוגים, זה לא פשוט לגדל אתרוגים, אבל אם מערבבים את זה עם לימון, אין הרבה מה לעשות, תן לו קצת מים וזהו. עובדים על האנשים, אבל התימנים היו כל כך פרימיטיביים שהם לא ידעו להרבב אתרוג ולימון. לכן שם נשארו אתרוגים לאורך כל הדורות. וזכינו אנחנו שיש לנו אתרוג. אני אומר לכם מניסיון, במשך 25 שנה, רוב השנים הייתי קונה אתרוגים רגילים. אומרים לך השגחה חזוני, השגחות יעני שמות הכי בומבסטיים. כל יום כסוף סוכות אני פותח את האתרוגים, כולם היו לימונים לאורך כל השנים. עד שאמרתי נגמר הבלוף הזה, נמכרו לי כל מיני תעודות הכשר, רק קונה תימנים. וזה אומנם עולה פי 2, פי 3, אבל זה שווה, כי בסוף הסוכות אתה פותח אותם, כולם אתרוגים ללא שום ספק. מה אתה רוצה לברך ברכה לבטלה שלחסוך $50? זה שווה? אז שלום. לכן, זה גם עצה. יש לי, אני, זה שכן, יש לו חתן אמריקאי, אשכנזי, ליטאי, יקה. מה לו ולאתרוג תימני? פעם אחת הוא שמע שאתרוגים תימנים לא ידעו להרכיב אותם, הוא בעצמו הבין שהאתרוגים שלהם זה כל הקשרויות האלה. אז הוא כל סוכות בא לחמיב, שהוא שכן שלי, הוא בא אליי מיד. איפה האתרוג התימני שלך? מברך עליו. אומר, לפחות ביום הראשון שזה דאורייתא, לפחות אני אצא מדאורייתא. שער ימין זה דרבנן, אפשר גם לצאת בעם באחרים. אבל פה, הוא בא אליי, הוא מחפש אותי, אם אני לא נמצא, הוא חוזר. למה? כדי לקיים מצווה ודאי של 4 המינים. אז באמת, אני רק רוצה לקרוא לכם קטע אחד ונסיים. ככה כתוב. איזה הוא... איזה היא תשובה גמורה שבא לידו דבר שעבר בו, דבר שהיית רגיל בו, עבירה קבועה. היה לך חברה, עשית איתה עבירות, פרשת ממנה, הלכת לישיבה, באת לשכונה אחרי 3 חודשים, לחג, קפצה עליך. מה נשמע, איזה יופי, איזה הפתעה, מתי באת? אולי תבוא, אמא שלי רוצה להגיד שלום. לחמם את היחסים. לפתח,
חטאת רובץ. רק התחלת לפתח איתה שיחה, הלך עליך. מה, איך מתנהגים במצב כזה? סליחה, אני מאוד מצטער, אני עכשיו תלמיד ישיבה, אסור לי לדבר איתך. אני מאחל לך הצלחה וכל טוב, וגם שאת תזכי לחזור בתשובה, ומיד מתחיל לרוץ. תעמוד עוד 20 שניות, ונראה איפה תהיה מחר. אין אפוטרופוס לעריות. לכן כל הזמן שומעים בתקשורת, ההוא וההוא, זה עשה ככה, והוא עשה ככה, בטח שעשה ככה. לדבר כל היום סוגר את עצמו עם נשים, אין לו שומר על הראש, אז ודאי שיהיה צרות, מה השאלה? וזה כבר כתוב בגמרא, זה גדולי עולם, אבא חילקי, הנכד של חוני המעגל. נכד של חוני המעגל, באו אליו שני שליחים מהבית דין, שהתפלל על גשם, הוא מתפלל 10 דקות על גשם, יורד גשם. איזה צדיק יסוד עולם, אתם מכירים מישהו כזה בעולם? הוא ובורי עולם יש להם הסכם. אני אתחיל לקרוא איזה שני פרקי תהילים, הריבונו שלא נתן לנו גשם, מבול יורד. אם היה רב כזה היום בעולם, כמה מיליארדים היה לו בחשבון? היה עובר את ביל גייטס. גם הגויים היו באים אליו. גם ביל גייטס היה עומד בתור כדי לתת לו $1,000,000. אם אתה מצליח להוריד גשם, בוא יש לי איזה מחלה ולדודה שלי ולאשתו ו... בוא, כבוד הרב, ניתן לך הרבה כסף. דבר עם בורא עולם. אתה יש לך קשר ישיר, לא? מה היה העבודה שלו, אבא חלקיה? מה היה העבודה שלו? נהג מונית. נהג מונית. בימים של היום הוא היה נהג מונית. בימים של אז היה עובד בשדה, שכיר. קבלנות. נותן לו הבעל השדה לעבוד, לעדרור, לנקש הסבים. הרב הכי צדיק והכי מקושר עם בורא עולם בעולם, עובד בניקוש הסבים. בשביל מישהו, לא בשדה שלו. מילא, בשדה שלך, אתה עובד על הגינה שלך. עובד פועל. במילים אחרות, אחמד. מי היום עושים את כל העבודות האלה? אחמד, מוסטפה, אסמאעיל. נכון או לא? איך ייתכן גזלה? איפה היו עם ישראל? אני לא מבין. איך לא רצו להפסיק אותו? כבוד הרב, זה לא כבוד התורה. מה אתה מנקש הסבים ועודר פה עכשיו, עושה לנו ארוגות? אתה מדבר עם בורא עולם, יורד מבול. מה זה פה? תביאו לו קרקרה, שמשים, בית, ארמון. שום דבר. הוא גם לא היה מדבר איתם עד שהוא לא סיים לעבוד, כדי שלא יהיה גזל מהבעל הבית. אולי יגזול לו איזה $1-2. למה אני מספר לכם את זה? בזמן שהלכו אליו הביתה, אשתו יצאה מגונדרת לכבודו. אז אשתו עלתה ראשונה, הוא עלה אחריה והם עלו אחריו. אז שאלו אותו, תגיד כבוד הרב, יש כאן כמה דברים לא ברורים. כתוב שאסור לאדם ללכת אחרי אישה ברחוב, אפילו אשתו. למה אפילו אשתו? כי לא יודעים שהיא אשתו. מאיפה הם יודעים? רואים איזה צדיק הולך אחרי אישה ברחוב, לומדים מזה היתר. הנה, אם הצדיק הזה הולך אחרי אישה ברחוב, ראיתי אותו, אז גם אני יכול. לא, זה אשתו, אבל הוא לא יודע שזה אשתו. אז הוא ילמד, אז אומרים, אפילו אחרי אשתו אסור. טוב. שואלים אותו, שני חכמים שבאו מהבית דין, איך זה שכבודו הלך אחר אשתו? אמר להם, מה אתם מעדיפים? שאני אלך לפניה ואתם תלכו אחריה? במילים אחרות הוא אומר להם בפנים, אני לא סומך על הצניעות שלכם. לא ייתכן שאשתי תעלה במדרגות ואתם תלכו אחריה ולא תסתכלו אחריה בצורה לא צנועה. לכן אני חייב לעמוד בינה לבינכם כדי להסתיר אותה. הוא אומר את זה לשניים שהם מחיי מתים. כל מי שהשם שלו מוזכר בגמרא הוא מחיי מתים, תנאים, אמוראים. אנשים מחיי מתים ואין אפוטרופוס לעריות. לא סומכים עליהם בעריות. זה דבר מפחיד. אחר כך אמרו לו, למה אשתך יצא מגונדרת לכבודך? למה אשתך יצא מגונדרת? אמר, כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. זאת אומרת, הוא לא מוציא את עצמו מן הכלל. גם אני, אם אשתי לא תהיה מטופחת בשבילי, גם אני אסתכל על נשים אחרות. אז הרבנים המקובלים, הצעצועים, השקרנים של הדור הזה, שלא יודעים א' ב' הרבה מהם, סתם עשו את עצמם, הגדירו את עצמם למקובלים. איך אמר הרב יעקב הלל אצלנו פעם בישיבה, הוא בא לדבר בניו יורק,
אומר היום כל מי שבור ועם הארץ לא יודע לגמרא, הולך להיות מקובל. מה זה השטויות האלה? מקובל, קודם כל לגמור את כל השעס, כל הפוסקים, תהיה ענק בתורה, אז תתחיל ללמוד קבלה. זה, המקובלים האמיתיים לא ישר הלכו לקבלה, מה פתאום? אדם בא לבית ספר לרפואה, מה הוא לומד קודם כל? מה זה אקמול? או איך עושים ניתוח לב פתוח? מה הוא לומד קודם? תאר לך שהוא שיעור ראשון רוצה להיכנס לניתוח מוח, ובעוד שנתיים ילמד מה זה אקמול, או לחץ דם. מה יגידו על הבית ספר הזה? שותים, מלמדים ברוורס, מה הולך פה? נכון? ילד נכנס כיתה א', אומרים לו, אנחנו נתחיל איתך בסדר ההפוך. בכיתה א', נלמד אותך מה שמלמדים בי' ב'. בכיתה ב', מה שבי' א'. בכיתה ג', מה שבי'. ילד אחד יעבור, כולם יהיו זרוקים ברחובות. צריך לכל דבר סדר. אז בכל אופן, תראו דבר מעניין. אומר הרמב״ם, לא סתם הוא הביא את הדוגמה הזאת. אצל הרמב״ם הכל מדוד. זה שבא לידו עבירה, דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשותו, הוא פירש ולא עשה כן מפני התשובה. לא שעכשיו איזה אימפוטנט, נהיה עיוור, הוא כבר בן 90, כל מיני, הוא חולה, משותה, לא יודע מה. לא מסיבה כזאת, אלא הוא בריא ואיתן ומלא בתאוותו לעשות העבירה, לא מהירה ולא מכישלון כוח. כיצד? בואו ניתן דוגמה, אומר הרמב״ם. כיצד? הרי שבא על אישה בעבירה, עבירה שלו, עשה איתה איסורי נידה, חי איתה כבעל ואישה, כן? ולאחר מכן נתייחד עמה, והוא עומד באהבתו בה, מה שנקרא מאוהב בה עדיין. לא שכח אותה. היה בישיבה כמה חודשים, איך שראה אותה? בער בו האש שלו. כן? ובכוח גופו, ובמדינה שעבר בה, הוא פירש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמורה. ואם הוא גנב, מה הרמב״ם אומר פה? נגיד שהוא החזיק מעמד ולא נגע בחברה שלו. יש לנו ערובה שהוא לא גונב עכשיו כספים? אולי הוא גנב. זה שהוא הצליח להחזיק מעמד ולא לעשות איסור קראת. אולי הוא חייב כספים לאנשים, אולי מתקשרים אליו כל יום, היי, תן את הכסף, למה אתה לא משלם, עזבו אותי, מנתק עליהם. אין מקרים כאלה? אולי הוא מזייף בשמירת שבת. אז מה זה הרי זה בעל תשובה גמורה? חזק וברוך, ככה אני תירצתי. אם בזה הוא יכל לעמוד, כל דבר שבעולם הוא יכול לעמוד בו. כי אין דבר יותר קשה מזה, כי אין אפוטרופוס לעריות. ואם בזה הוא עמד, אז אם דבר אחר יבוא לידו, אם הוא באמת רוצה, הוא עובר אותו בקלות. סימן שיש לו אופי. סימן שהוא יכול להתגבר על תאווה חזקה מאוד, תאוות החומר. מובן רבותיי, זה דבר אחד, ועוד דבר אחד לסיום. נכון? ומהי התשובה? שיעזוב אחותי חטאו ויאסורו ממחשבתו, שינקה את החטאים מהמוח ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. אני לא נוגע בזה יותר, לא עושה את הדבר הזה יותר. שאמר יעזוב רשע דרכו וכן יתנחם על שעבר, יתחרט מאוד על מה שהוא עשה. חבל, הלוואי שהייתי יכול לחזור אחורה ולתקן. שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי. אחרי שחוזרים בתשובה, מה השלב הבא? ניחמתי, ניחם על הרעה. מה זה ניחמתי? מתחרט. מתחרט על מה שעשיתי. ויעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לזה החטא לעולם. שומעים? אבל יש פה בעיה. יש כאן בעיה. הרי כתוב שאדם לא יפתח בעצמו עד יום מותו. ומביאים ראיה מיוחנן כהן גדול. 80 שנה שימש בקודש הקודשים רצוף, בלי למות. בסוף נהיה אפיקורס. הצטרף למפלגת שינוי.
איך זה קרה כזה דבר? נהיה כופר. 80 שנה, כהן גדול. 80 שנה, תאר לך, יש לך עכשיו גדול הדור, פוסק הדור, 80 שנה. מגיל 20 הוא נהיה ענק בתורה עד גיל 100. עכשיו הוא כבר בן 100. 80 שנה הוא הרב הראשי של כל העולם. פתאום אומר, רבותיי, מוריד את הכיפה, את הציצית, הנה התפילין שלי מצטרף למרץ. הלך על כל העולם, גמרנו. 80% מהדתיים ירדו מהדרך. אז מה זה שיעיד עליו יודע תעלומות? הרי אדם הבחירה בידו, פתאום יכול להתהפך. לכן הקדוש ברוך הוא לא מייחד את שמו על אף אדם שעוד חי, חוץ מיצחק. למה הקדוש ברוך הוא אמר אלוקי יצחק בזמן שעוד היה חי? כי הוא כבר היה עיוור. העיוור אין לו יצר הרע, הוא לא רואה. כי העין רואה והלב חומד. ברגע שהוא לא רואה, גמרנו. הוא חי במחשכים, או שיבני השם. מה? חשוב כמת, ודאי. מי דרכי התשובה להיות השב צועק? זה הבעיה שלנו, הנה פה. פה הליקוי. מי דרכי התשובה להיות השב צועק תמיד לפני השם בבכי? מי כאן בוכה כל יום שירים את היד? כך חשבתי. מי כאן בוכה ביום כיפור, כל היום כיפור רצוף, שירים את היד? מי כאן בוכה בשעה האחרונה של תפילת נעילה, שירים את היד? או, יש אחד או שניים. זה המצב שלנו, רבותיי. אפילו תפילת נעילה קשה להוריד דמעות. הארי הקדוש אומר, צר לי לאכזב אתכם, הארי הקדוש אומר שמי שלא יורדים לו הדמעות באופן טבעי, בכיפור או בראש השנה וכו', זה סימן שהנשמה שלו היא עדיין לא נקייה. יש עליה הרבה קליפות. היא לא מרגישה באור השכינה. כי אדם, אני אגיד לכם, אני זכיתי לשמוע מאות סיפורים על חכם בן ציון אבא שאול מהרב שלי. הוא היה תלמיד שלו כמו בן, אוכל אצלו בשולחן שבת, לומד איתו חברותות. דברים שאני שמעתי, אי אפשר להאמין שהיה בדורנו כזה בן אדם. היום הייתי אצלו, סיפר לי היום מה, אומר לי, היו הרבה גדולי עולם, נתן לי את כל השמות של כל הפוסקים, גדולי הדור. אומר לי, אבל חכם בן ציון לא היה כדוגמתו. אומר, המוח שלו היה מהיר מברק. התחיל לספר לי דברים שהיו בבית דין. אומר, אנשים, אומר, הוא סיפר אחד, הרב פריד, גם גאון עולם, ראש ישיבה גאון עולם. אומר, אנחנו באנו לדין תורה, המון אנשים, ים של כספים, עסקה מסובכת. בתוך 5 דקות של דיבורים בבית דין, הוא אמר, הוא צודק, אתה רמאי. 5 דקות הוא הבין את כל התמונה. אומר, זה לא נתפס בשכל. איזה מוח היה לו, כזה חריף. איך בשניות הוא היה מבין הכל. איך העיניים שלו מתרוצצות, זה כאילו המוח שלו זה מתנה מיוחדת משמיים. היום סיפר לי מישהו אחר סיפור שהייתה איזה רבנית והייתה מביאה לרב בן ציון כל מיני נשים שצריכות בחיזוק, ברכה, שייתן להם ברכה. ופעם אחת היא הביאה איזו אישה אחת בהיריון והיא נכנסה לפתח הדלת, איכשהו ראה אותה, אמרה אוי אוי אוי, עושה ככה אוי אוי. היא נבלה, מהר הוציאה את הבחורה הזאת החוצה. אז הבחורה אמרה, מה קרה? אמר, לא יודע, נבדוק. באה לשמש, אומרת לו, כבוד הרב, מה קרה לרב? הוא לא נתן להכניס אותה. אמר, לא יודע, תשאלי אותו, כנסי. נכנסה הרבנית הזאת, מה קרה, כבוד הרב, שלא נתן לי לאישה בהיריון להיכנס? המערכת אין לה להיכנס והיא נושאת ממזר בבטן. רוח הקודש גלוי. רוח הקודש גלוי. לא, הוא לא יוציא שם רע לאישה, אישה בהיריון נכנסת, יגיד עליה שיש לה ילד ממזר, סוף הוא מאבד את העולם הבא שלו מראה, בשנייה, עם כל גדלותו. מי שמוציא על אישה בת ישראל בהיריון, אשת איש, ואומר שהילד שלה ממזר, זאת אומרת הוא אומר שהיא זנתה והיא מגיעה למיטה, כן? מוציא לה כזה, הורגת, לא רק אותה, הורגת כל המשפחה, הורסת כל הצאצאים, את כל הייחוס שלהם. מי? אנחנו היינו מעיזים לעשות כזה דבר? אנחנו הקטנים. אין לנו לא רוח הקודש ולא רוח הקוטג'. לא היינו מעיזים להגיד כזה דבר.
אם הוא אמר את זה בכזו החלטיות, סימן שיש לו רוח הקודש גלויה. מפחיד. פחד מפחדים. ומלא ביסורים, נפלו לו איזה 12 תינוקות. אחת נפטרה, והיא נזכרת, הפלה, כל רגע נופל, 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 נופל. מפחיד. אבל ענק בתורה ושיא הענבה. לא היה ענב כמוהו. שוטף ספונג'ה בבית, מרים את המכנסיים עד הברכיים ושוטף. אנשים היו באים אליו לשאול שאלות בזמן שהוא שוטף את הרצפה. כלב במיה. המוח הכי חריף בכדור הארץ בתורה, וחכם עובדיה גם אמר פעם אחת. הרי היה לומד איתו. מהירות מחשבה כמוהו אין באף מקום. ומקלף במיה. מערבב את החצילים לכבוד שבת. כאן זה רק מגדיל את הגדלות שלך. כמה שאתה יותר ענק בתורה, הרבה היו באים לבית דין, באיזה מהירות הוא היה חותך דברים. צ'יק, משתגעים, האשכנזים המשתגעים. הרי איך הוא התגלה לעולם? הוא היה שנים לומד שם וזה, לא מפרסם את עצמו. היה רם בפורת יוסף וזהו. אלה אשכנזים, תלמידי חכמים, היו כל פעם מבקרים בהלכות. כל פעם היו שואלים אותך, מה דעתך? וראו שהוא מבקי. מה דעתך? מה דעתך? יום אחד היה איזה עניין רציני מאוד, שאלו אותו, והוא ענה להם תשובה שהפילה אותם על הקרשים. אמרו לו, אכפת לך לכתוב לנו את התשובה הזו, אנחנו לא נזכור את הכל. כתב להם את התשובה, נתן להם, הם באו לרב אלישיב. שאלו אותו את אותה שאלה, אמר מה שאמר, אמרו לו, יש איזה אברך ספרדי שלומד איפה שאנחנו יושבים בערב, והוא נתן לנו את התשובה הזאת, מה דעתו של כבוד הרב? הרב אלישיב התחיל לקרוא את התשובה, אמר להם, אברך ספרדי? זה גדול עולם, מה אברך? מי זה? תביאו אותו מהר אליי. וככה יצא הדבר. זאת אומרת, אם לא היה המקרה הזה, יכול להיות שהוא היה נפטר ולא היו עוד חוץ מתלמידה והעולם לא היה יודע מי זה. הכל ענבה, ענבה, ענבה. תמיד היה אומר, תנמיך את עצמך, תנמיך. מה יהיה כבודו? מה לעשות? תנמיך את עצמך. תעביר על מידותיך, תבליג, תבליג, אל תענה, עזוב, ככה, זה הדרכו הייתה. אז באמת, מדרכו של השב להיות צועק תמיד לפני השם. ואיך נזכרתי בחכם בן ציון? הנה, עכשיו נזכרתי. איך נזכרתי בו עכשיו? שהוא אמר פעם בדרשה, דבר שלי קראת הלב. הוא אמר, יש לי רגעים שאני מצליח כל כך להיות דבוק בהשם. הוא היה בוכה שהוא היה אומר את זה. באמצע השיעור. עכשיו יש לו שיעור גמרא בישיבה מול התלמידים, פתאום היה מתחיל לפקוט. והיה אומר, יש רגעים כאלה שהדבקות שלי בהשם היא כל כך חזקה שאני חייב להשיח את דעתי מהקדוש ברוך הוא, כי אני מרגיש עוד כמה שניות הנשמה שלי תצא. אני מת. אנחנו זכינו פעם לשבריר של הרגשה כזאת. תחשוב איזה כיף. תחשוב איזה כיף, איזה סוטון רוחני. לא יודע איך לקרוא לזה, איזו התרוממות הנפש, לא יודע מה. שאדם ככה, איך כתוב, צמה נפשי לאל חי, דווקא נפשי, כל מיני יש פסוקים של דבקות. זאת אומרת, אין שום סיג, שום הפרעה בין בקשר של הנשמה שלו עם בורא עולם. שום מכשולים, שום מחיצות, שום קליפה, כלום. קשר הכי חזק שיכול להיות. אתם יודעים, זה כמו בחשמל. אם יש לך חוט עם כמה סיבים, הוא לא מוליך טוב. אבל אם זה חוט עבה והוא ככה מרבה הרבה סיבים, הוא מוליך מצוין, פי 10 זרם יותר. אותו דבר פה הנשמה. יכול להיות שיש לך קצת קשר עם בורא עולם, בגלל שבין הקליפות והחושך יש גם כמה הבזקים של אור. אבל בן אדם שמגיע לכזו מדרגה, אז הנשמה שלו דבוקה בשכינה וכזו רמה, שיביתי השם נגדי תמיד. אי אפשר להבין כזה דבר. אפילו לא בתפילת נעילה. כל השנה שלך תלויה בשנה הזאת, בשעה הזאת.
איזה לחרב, איזה לשלום, איזה, הכל, הכל הולך לחתם. מה אומרים? חותמנו לחיים, שנה האחרונה. מלך חפץ בחיים. לא אומרים כותבנו יותר, זהו, זה נהפך לחותמנו, זה הצ'אנס האחרון. חותמים את העניין, סוגרים את התיק. מה שאתה יכול לעשות לפני, לא תעשה בכל השנה אחרי, בשעה הזאת. כמה אנשים פספסים את התזמון. מה שאתה יכול לעשות בשעה בכי של לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה, בשעה אחת של תפילת נעילה, אתה לא תעשה בכל ה-11 חודש שיבואו אחר כך. תפקה כמה שאתה רוצה. זה לא יתקרב לשעה הזאת. אין כתרוג, אין, כשאנחנו מוציא את המלאכים מבית דין של מעלה, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה אבא שלך עכשיו שופט אותך לבד, בלי שופטים אחרים, בלי, אין, כולם יצאו החוצה, זה אתה ואני, נו בוא נסגור עניין, בן. בוא, תראה לי שאתה החלטת להשתנות, תן לי סימן. הרבה פעמים יש לאבות עוגמת נפש גדולה מהבנים שלהם, מיוחד בדור החלוש הזה והשחור. התגלגלו לדור הזה כל הפסולת של כל הנשמות של כל הדורות, ככה רשב"י אמר, לפני 2,000 שנה, שבדור הזה הוא לא היה רוצה לחיות, שהקדוש ברוך הוא אסף את כל הפסולת של כל הנשמות של כל הדורות וגלגל את כולם לצ'אנס אחרון. רואים את זה בנוער היום. איפה הנוער של היום, איפה הנוער של לפני 30 שנה. איזה נפילה דרסטית, נפילה חופשית, בלי מצנח. אז ההורים יש להם הרבה עוגמת נפש, כי אבא הוא זה מהדור הקודם, רואה איזה בן יש לו, איזה שעה הוא מתעורר, איך הוא מתנהג, איזה קרבולות, הג'ינסים המצמודים המטופשים האלה עם החורים וכל מיני נעליים מוזרות, כל היום עם המסך התמה הזה בפרצוף שלו, עושה תורה שבא להתפלל רבע שעה, מזל שעוד מניח תפילין עם הג'קט תלוי על הכתפיים, 10 הוא נכנס לבית כנסת, למה עם קריאת שמה? איזה קריאת שמה הוא פה? תורא רק שעה אחרי סוף זמן קריאת שמה. האבא שלו רואה כזה דבר, בבית ספר הוא לא לומד, כל יום מתקשרים, הבן שלך סתם תייר פה. נהיה לו ממנו עוגמת נפש. אז כל פעם שהבן הזה מבריק באיזו הברקה מפתיעה, מה קורה לאבא? מיד מתעוררת בו תקווה חדשה. אפילו אחרי שיחזב אותך 300 פעם, יאללה, אולי הפעם, ריבונו של עולם, בבקשה, בבקשה. אז נותן לך עוד פעם את המכה, וזה מה שאומרים, כי גודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אז בבני אדם אסור לצפות מאף אחד לכלום. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו. אסור לפתוח באף אדם. אל תפתח שום תקוות בבני אדם. מהאיש הכי פשוט עד לרב הכי גדול בעולם. אל תפתח ציפיות. תפתח ציפיות, תחטוף סכין בלב או בגב. בגלל שפיתחת ציפיות, לא תוכל להתאושש. כי כבר בנית מגדלים באוויר, אני הולך לקבל, יעשו לי, יכניסו אותי. אל תפתח ציפיות. אבל אב לבנו חייב לפתח ציפיות. לא אותו דבר. מה שאתה צריך לעשות עם רשעים אחרים, אסור לך לעשות עם הבן שלך. יש עכשיו רשע. אסור להחניף לו, אסור לשבח אותו, אסור לאהוב אותו. זה הלכות מפורשות, תסתכלו ברוחות צדיקים בשער החנופה. אפילו מחמאה אחת למחלל שבת אסור לתת, גם שהוא עושה מצווה לשם שמיים. בשום פנים ואופן לא לשבח אותו, אפילו לא ברמז בפומבי. בצד, תבוא, תגיד לו כל הכבוד, תודה רבה, עשית, תרמת, בית כנסת מעריך את תרומתך, הכל טוב ויפה. אבל בשום פנים ואופן לא לשבח אותו בפומבי, כותב ארוחות צדיקים, למה? כי האנשים ילמדו מזה שאין בעיה להיות רשעים, תראה איך משבחים את הרשעים. וגם הרשעים ילמדו מזה שהם יכולים להישאר רשעים, שאין לחץ. הנה, אוהבים אותי פה הרבנים, כולם משבחים אותי. זה יגרום חורבן לעולם. שום פנים ואופן, אם עכשיו בא בן אדם ומישהו משבח אותו, מיד תגיד, אפרה לפומה, רשע מרושע. שהילד שלך חס וחלילה לא יקבל את הרושם שאתה משבח אותו בגלל שהוא איזה שחקן כדורגל, או איזה זמר קסטות, או אני יודע, איזה קריין בטלוויזיה, או איזה טייס קרב. מה לי זה, מה לי זה? כולם מחללי שבת, אוכלי שרצים.
שום פנים אופן אסור לשבח אותה. אבל אם זה בן שלך, גם הוא אוכל שרצים. גם הוא מחלל שבת. גם הוא לא קם לתפילה. אסור לך לבזות אותו, אסור... אדרבה, אתה צריך להחליף לו. אתה צריך לעודד אותו, צריך לבנות אותו. זה שונה. יש לך אחריות עליו. מישהו אחר, הוא יצא מכלל רעיך. מישהו שלא שומר שבת, אין בו מצוות ואהבת לרעך כמוך. אסור לאהוב אותו. זה נגד ההלכה, זה טעות. יש דרשנים מתאים טעם. חייבים לאהוב את כולם. הלוואי שאתה תאהב את, את הצדיקים, כמו שהשם אוהב את הרשעים. סתם בלבולי מוח, הכל שקר. השם לא אוהב את הרשעים, אני אומר את זה בכל דרשה. עד שאנשים יקלטו את הטעות שלהם. אסור לאהוב רשעים. אתם רוצים שאני אקרא לכם את המקורות? או שאתם סומכים עליי? על זה דיברתי. זה ההונאה של הציבור. לא רוצה לדבר עליו, הוא חבר אישי שלי. תשאל אותו, אתה איך הוא עושה את זה? ברוחות צדיקים כתוב לא ככה. שמע טוב, אני אקרא לכם, שלא תגידו שאני ממציא. מי שמכיר אותי יודע שאם אני אמרתי משהו, ברוך השם, אני לא זוכר שפעם מישהו הוכיח אחרת מה שאני אמרתי בדרשה. 25 שנה. לא קרה פעם אחת. לפעמים אנשים שולחים קושיות. אני עונה להם את התשובה, מביא להם את המקור, מיד הם מתנצלים. אני לא זוכר. לא חלילה שאני משוויץ, אני כלום, כלום, כלום אני, כלום. אפילו לא התחלה של כלום. אבל אני מאוד קפדן ומאוד זהיר להידבק למה שכתוב. לא לחיות בדמיונות או במשאלות לב. כולם רוצים שכולם יהיו צדיקים. גם אני רוצה שכל החילונים יהיו צדיקים וילכו לגן עדן. בשביל מה אנחנו עושים דרשות? לחזק אנשים כדי שיזכו לזה. אבל לשקר ולדמיין ולתת מחמאות לרשעים, אוי לנו מיום הדין. אפילו בהספד, אם אתה אומר, עכשיו בזמן שכולם בוכים, גם עכשיו אתה לא רוצה להגיד מילה טובה על הנפטר. אסור. אסור להגיד עליו שהוא היה צדיק. אם אתה מכיר שהוא עשה איזה מעשה טוב, תגיד בלוויה. פלוני וזה, פעם היה מדובר בזר וזה טוב. שלא תעיז בטעות להגיד, הוא היה בעל צדקות, הוא היה בעל לימודים, היה תלמיד חכם, חס וחלילה, מה זה? זה שקרים הכל. דובר שקרים, לא ייקון לנגד עיניי. האמת, אני כבר נרדמתי באמצע הדרשה, לא יודע אם שמתם לב לזה, אני אומר, לא ישנתי, גם בלילה של אתמול, גם שלשם. היה לי כמה קטעים באמצע הדרשה שאיבדתי את החמצן למוח. אני מקווה שלא הרגשתם. זה קרה לפחות פעמיים. אבל עכשיו איך פתאום חזר לי קצת האנרגיה, בגלל שהנושא הזה מאוד כואב לי. אז אתם יודעים שאתה עכשיו נדלק, אנדרנלין פתאום מאיר אותך. בואו אני אקרא לכם, תשמעו. היחס לרשעים. עשיתי על זה אוסף. חילוק בין יחס לכופרים ביוד ג' יסודות הדת לבין שאר סוגי הרשעים. בואו נראה מה כתוב. מדברי הרמב״ם למדים אנו, ככל שאינם מאמינים ואפיקורסים, אפילו הוא רשע לתאבון במעשיו, אוכל לא קשה, עושה דברים מהתאווה, לא שהוא נגד השם. הוא מאמין, אולי עושה קידוש גם הכל, אבל יש לו עבירות של תאבון, הוא לא שולט ביצרים שלו. אז לפי שיטתו אסור לנו לסנות אותו וצריכים גם לאהוב אותו. למה? כי הוא כן מאמין בהשם, הוא לא אפיקורס. אבל הרמב״ם ממשיך, המינים והאפיקורסים והאומרים מן התורה מן השמיים והמוסרים והמשומדים, כל אלה אינם בכלל ישראל. במילים אחרות, 99.9% מהחילונים שעושים תיאטרון בובות ועושים צחוק על משה רבנו וכופרים בתורה ושונאים רבנים ושונאים חרדים, כולם אפיקורסים, כולם מינים וכולם גם מוסרים, תובעים בבית משפט חילוני. מי שתובע בבית משפט חילוני איבד את העולם הבא שלו והוא לא מצטרף למניין, גם אם יש לו זקן וגם אם יש לו גלביה, מה זה משנה מי הוא? זה לא משנה, גם הוא יודע את כל הגמרא בעל פה. ברגע שלקח יהודי שומר שבת וטבע אותו בית משפט חילוני ולא עבר דרך בית דין קודם, שיתנו לו היתר לזה, איבד את העולם הבא שלו. אפילו שלום אסור לדרוש בשלומו.
אסור להתחתן עם הילדים שלו, אסור להגיד לו שלום, אסור לעשות אותו ביזנס, אסור לצרף אותו למניין, אסור לתת לו להיכנס לבית הכנסת, אסור לקבור אותו עם היהודים. צריכים לנדות אותו לעד ולעולמי עולמים. זה מוסרים, אלה שהולכים וטובים, או שמלשינים למס הכנסה על יהודי אחר, או לכל מיני דברים. אם זה אחד שהולך ומזיק לציבור, אני יודע, איזה פדופיל, איזה אחד עבריין שבא מרביץ ושובר רגליים, אז מותר למסור אותו למשטרה. חובה. אני אגיד לך, אם היית שואל אותי את זה לפני 3-4 חודשים, הייתי אומר לך שהוא פושע. אבל עכשיו שראיתי איזה ליצנים קובעים את החוקים של הקורונה, אז אסור למסור אף אחד לזה, כי הם לא יודעים מימינם ומשמאלם. כלום הם לא יודעים. כל פעם מישהו ממציא משהו חדש, כל מה שהם אומרים לא שייך, המסכות האלה לא עוזרות שום דבר, הן רק מזיקות. אני יכול להביא לך לזה 100 ראיות של רופאים שעשו ניסיונות עם השן, איך זה יוצא מתוך הקרץ. סתם, זה סתם בלבול. סתם אנשים נחנקים, לא בא להם חמצן למוח, כל מיני אנשים סובלים מזה עוד יותר. בקיצור, זה לא מועיל כלום. אני אומר שוב, אלה שקבעו את כל הרגולציה לגבי הקורונה, הם בעצמם לא יודעים מימינם ומשמאלם. ואתה רואה שרופאים גדולים בכל העולם מדברים נגדם. זה לא עכשיו אני לא שם את עצמי בתור מבין ברפואה. אני אומר לך מה אני ראיתי מרופאים גדולים בעולם, שמראים הוכחות שהמסכות האלה רק מזיקות, הן לא מועילות. מה עכשיו יש לנו בעיה? אם אנחנו נלך בלי מסכה, יגידו החרדים, זה עושה חילול השם. זה שהמסכה היא מטופשת ומזיקה, זה כבר ברור, אין בזה ספק. אבל אף על פי כן חייבים ללכת עם זה. למה? כי גם ככה הם מחפשים סיבות לסנות את הדעת, וגם ככה נהיה חילול השם, אז אין לך ברירה, אתה צריך ללכת כמו טמבל, להעמיד פנים, אתה הולך עם מסכה. אבל כשאתה לבד, אם אתה עם חברים, כמו עכשיו פה, מה אתה צריך לסבול עם זה עכשיו? זה גם חושם לך את החמצן למוח. אבל רגע, אני רק אקרא לכם, בבקשה ממכם ברשותכם, אני אקרא לכם מה כתוב, ואחרי זה אתם יכולים ללכת ולבדוק. אתם יכולים ללכת ולבדוק שאני לא ממציא דברים. אני קורא לכם מה כתוב. רק נראה איפה זה בדיוק. טוב, הנה. יש לי כל כך הרבה אוספים, לפעמים אני לא זוכר באיזה תיקייה זה. אם אתה לא מרענן את הראש פעם בשבוע, אני אתחיל להגיד לכם את זה בעל פה עד שאני אמצא את זה תוך כדי דיבור. בספר אורחות צדיקים יש פרק שנקרא שער החנופה. כתוב, 4 כתות, כוונה קבוצות, אינם מקבלים פני שכינה. אחד מארבע כתות האלה זה כת חנפים. אנשים שמתחנפים לרשעים, משבחים אותם. שם באורחות צדיקים הוא מביא את כל הסיטואציות, שאתה משבח אותו בפניו, שאתה משבח אותו שלא בפניו. למה אחד לשבח רשע שלא בפניו? אם אתה משבח אותו בפניו, אולי אתה פוחד ממנו, אולי הוא אדם אלים, אבל אם הוא לא פה, מה אתה משבח אותו? מילא היית מנסה להתחנף אליו, עכשיו שהוא פה, שיראה שאתה בעדו, שייתן לך עבודה מחר. יש הרי כל מיני פוליטיקות ואינטרסים פה. אז שם הוא מביא, הוא מכסה את כל מה שמותר וכל מה שאסור. שומעים? ושם זה חובה לכל יהודי לראות כמה זה חמור. כתוב, מצדיק רשע ומרשיע צדיק, תועבת השם גם שניהם. מי כתב את זה? שלמה המלך, החכם שבאדם, רוח הקודש.
מצדיק רשע, אומר על הרשע שהוא צדיק, צדיק שלי, שם אוהב אותך, כולכם צדיקים, כולכם יהלומים, אין כזה דבר חילוני, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, נכון? יש הרבה שמדברים ככה, נכון? הכל שקרים, אין כזה דבר. לא נכון, זה לא נכון שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. יש המשך, יפה מאוד. למה רוב העם לא יודעים את ההמשך? כי זה לא בתפילה. בתפילה שמו את החלק החיובי של המשנה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא וכו'. והנה ההמשך מהו? ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. ואחד מהם זה העושה עבירות ביד רמה בפרסיה. במילים אחרות, כל החילונים. תחשבו, חללים שבת בפומבי. זה במשנה, זה כתוב שם במשנה. אפיקורסים, אמינים וכו'. לא רוצים לעורר קטרוג בתפילה. מה, עכשיו אתה בא לשופט, אתה עורך דין של מישהו, אתה אומר, תראה, כל אלה שזה מגיע להם, יש להם זכויות. מה, עכשיו תתחיל לקרוא לו שכתוב בחוק שיש כאלה שאין להם זכויות. הלך על הקליינט שלך. אנחנו באים עכשיו לעורר רחמים אצל השם, אז אומרים רק את החלק החיובי שירחם עליהם. לא נגיד לו ואלה שאין להם חלק לעולם הבא שזה מדובר עלינו, לא עלינו. מה אתה בא להזכיר את זה בפני השופט? אתה איך עכשיו אחד עומד בפני השופט, השופט כבר שוקל אולי לתת לו איזו הנחה בעונש, הוא מתחיל לפרט את העבירות שלו. מה אתה עושה, טיפש? עכשיו נזכרת לדבר? שתוק! משתיקים אותו, כן? כן. לא, לא. לא צריך להתחנף אליהם. להפך, כתוב לרשע כעת שיניו. קודם כל נותנים לך כנסות. ראית מה עשו? תפסו איזה אישה עם שלושה ילדים, הכניסה לה איזה 2,000 שקל. אין להם לב אלה. עכשיו רואה אישה, אשת אברך עם כמה ילדים, נתנו לה איזה 2,000 שקל כנס. הבעלה מסכן כל החודש בכולל לא מקבל את זה. אין, זה לא שחשוב, יש פה איזה מידת הרחמים, או שיש להם איזה רחמים וכו'. אז זה קודם כל להגן על עצמנו, בוא נגיד בתכלס. דבר שני, מה נעשה? זה לא מדובר פה על חנופה. התורה אומרת שאסור לעשות חילול השם, וחילול השם זה בעיני המתבונן. זה הבעיה. זה לא מה אמת, מה שקר, זה בעיני המתבונן. הבנת? למשל, אם עכשיו מישהו ראה אותך לוקח בסופרמרקט משהו ומכניס לכיס, והוא לא יודע שבעל הבית אמר לך אני מרשה לך לקחת, זה נראה שגנפת. עשית את זה בצורה חשודה, והוא הבין שהדתי גונף פה שוקולד עכשיו בסופרמרקט. מה הבין החילוני? הדתיים האלה עם הכיפה והזקן נוכלים. תראה, הוא גונב, הוא קורא לקצין ביטחון, אדוני, ראיתי אותו גונב, איזה, וכולם מסתכלים, ואיזה בושות נהיה. אחר כך, בעוד שעה, יבוא הבעל הבית, יגיד, מה אתם עושים? אני אמרתי לו, אני הרשיתי לו. אבל החילול השם כבר נגרם. משה רבנו לא נכנס לארץ על דקה חילול השם, והוא השתדל לשם שמיים. שהוא עיקה בסלע וכולם צחקו ולא יצא מים לדקה. שהוא עיקה פעם שנייה, יצא מפל של מים. אבל על הדקה הזאת נגזר שהוא לא ייכנס לארץ. וזה בא לעשות לשם שמיים, להגדיל את שמו של השם. כי חילול השם זה לא משנה מה האמת, זה משנה מה יצא מזה. ואם ביישת את השם אפילו לדקה, אפילו לא בכוונה. אז זה דבר חמור מאוד. זה אחד הדברים שהכי הרבה צריכים להיזהר מהם, כי אין על זה מחילה. אפילו לא יום כיפור, אפילו לא איסורים, לא מוחקים חילול השם. עד יום המיטה. רק יום המיטה... יום המיטה הוא היחיד שמחפר, או, הנה, מצאתי, בואו אני אקרא לכם, משלי י' זין עד תדווב, ככה כתוב, תדווב עד י' זין, כתוב, אומר לרשע צדיק אתה, עקבו הוא עמים, מה זה עקבו? יכניסו לו חנית בלב, זה מה שכתוב, אני לא אומר, אני לא ממציא, אני קורא מה כתוב, שומעים, והוא מעניין החנופה, ואתה ידבר על מצדיק רשע, ומהפך בזכותו שלא בפניו, ולא מדרך חנופה. לא שהוא רוצה עבודה ממנו, שהוא עכשיו עושה לו חשבון.
אז הוא מתחיל להתחנף אליו בפניו, אחרי שהוא הולך הוא מדבר מאחרי גבו. לא על זה. הרשע לא פה. הוא רשע במקום אחר, ומישהו מדבר עליו, והוא משתיק אותו. לא נכון, הוא צדיק, אין כזה דבר חילונים, הם כולם יעלומים. מכירים את אלה? כל הזמן קופצים, יש להם כוונה טובה, אני לא אומר שלא. אבל הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. שמעתם? אז בואו אני אקרא לכם, תשמעו אותו. אומר, ולא בפניו ולא בדרך חנופה. לא שהוא צריך ממנו איזה אינטרס עכשיו. רק באהבתו אותו, מה אשר יקר בעיניו. אוהב אותו, זה בן דוד שלו, חבר שלו, גדל איתו. ואמר, תועבת השם הוא. מי שמשבח מחללי שבת, רשעים, הם תועבת, אתה נהיה בעצמך תועבה. אתה בעצמך נהיה תועבה. מה, אני שומר מצוות, לומד כל היום בכולל, מה תועבה? שיבחת רשע, שמכעיס את השם ומורד בו, סימן שאתה בעצמך לא אוהב את השם. איך אתה יכול לשבח מישהו שמורד בהשם? איך? מישהו שיורק על אבא שלך, תשבח אותו? אז תשמעו טוב. והלא כתוב, משנאיך השם אשנא. תהילים קוף למת פסוק כף א', מי ששונא אותך השם, אני שונא אותו. מי אמר את זה? גדול הצדיקים, דוד המלך. וחייב להקלותם. מה זה להקלותם? מה זה להקלות? לעשות אותם קלים, לזלזל בהם, להפוך אותם לאפסים, בפומבי, אין בזה לשון הרע. אני קורא לכם מילה במילה, שלא תגידו מילה שאני אמרתי. זה בכלל לא קשור אליי פה. קורא לכם מה כתוב. כמו שנאמר, ובוזי היקלו. מי שמבזה אותי, השם אומר, מצווה להקלות אותו, להפוך אותו לאפס. הבנת? שבא יאיר לפיד, אתה צריך לספר לעולם שאפילו תעודת בגרות אין לו. שהוא אנלפבט ובור ועם הארץ, ודפקט מארץ הדפקטים. ושבא אחד אחר, אתה צריך לעשות ממנו צחוק, שכולם ידעו להיזהר לא להיות כמו הפלגמט הזה. אתה לא יכול לשבח אותו. רגע, אל תגיד, שנייה, תן לסיים קודם כל, אחרי זה תגיד. אולי אחרי שאני אסיים, לא יהיה לך מה להגיד כבר, בוא נראה. תזכרו, אני לא אומר כאן כלום, אני לא מערב את דעתי. אני רק אומר מה כתוב. אתם תחליטו אם אתם רוצים לשמוע או לא. וזה האיש, לא די שלא יסנהם ולא יקלה אותם, אף יאהבם ויכבדם ויצדיקם, וכמה לא עוונות וחטאות. חצוף שכמו משבח רשעים, לא רק שלא מתאהב אותם ומקלה אותם, וזה עוד משבח אותם ברוב חוצפתו. הם צדיקים, אין כזה דבר חילונים, כולם יעלומים. ככה מדברים, זה מאוד מאוד מכעיס את השם. זה לא מעניין אותי איזה זקן יש לו ואיזה כובע ואיזה איפה הוא למד. מה שהוא אומר אמת או שקר? שקר לגמור. מטעה את הציבור ומרמה אותם. הבנתם? ואני אומר לכם עוד פעם, יש אנשים שעושים את זה מטוב ליבם. עכשיו בא להגיד שהם עושים את זה מרוע, הם מתכוונים לטוב, הם חושבים שאולי אם ישבחו את הרשעים, אז הרשעים ירצו להיות דתיים. דבר שמעולם לא הוכח. להפך, זה נקרא באנגלית קמפטבלינם. אתם יודעים מה זה קמפטבלינם? תרדמת נוחה, בהריסה. משקיף את הרשע בהריסה ומנדנד אותו. נומי, נומי, על דעתי. טוב לו. ההוא עם הזקן משבח אותו. בלי להגיד שמות, אתה זרקת שם איזה שם, אבל העיקר להבין את העיקרון. באמת השמות לא מעניינים, אני לא בחלילה לסגור חשבון פה עם אף אחד. מה שמעניין זה העיקרון. היום זה רובן, מחר זה שימון, היום זה חסיד, מחר זה ליטאים, מחרותיים זה ספרדיב. זה לא משנה כרגע. יש אנשים שעושים את זה, ויש אנשים שנזהרים לא לעשות את זה. ואלה שעושים את זה, טעות גדולה בידם. ואני הראיתי לכם כבר איזה 10 מקורות, אז יש לי עוד הרבה יותר, חכו. לא. קודם כל, את הדתיים תמיד צנעו ותמיד צונעים. מאז ומעולם. כתוב את זה. זה כתוב עשרות פסוקים על זה. תדע לך, ביום שהרשעים יאהבו את הדתיים, סימן שהדתיים בעצמם רשעים.
הבנת? ביום שפתאום יכתבו לך בעיתונים השמאלנים שבחים על רבנים, תדע שהרבנים האלה רשעים כמותם. כל מי שהשמאלנים נלחמים בו ומקללים אותו ועושים עליו כל הזמן כתבות שקריות, סימן שהשם מת עליו. מי שהשמאלנים משפחים אותו וקוראים לו זה רב טוב, זה רב מתון, סימן שהוא כולו בלוף. תדע לך עוד כלל, רב שכולם אוהבים אותו הוא בלוף. רב שכולם שונאים אותו הוא בלוף. רב שחלק אוהבים אותו וחלק שונאים אותו, יש סיכוי שהוא אמת. לא בטוח, אבל לפחות פה יש סיכוי. רב שכולם אוהבים אותו, אין סיכוי שהוא אמת. רב שכולם שונאים אותו, אין סיכוי שהוא אמת. לא יכול להיות, מה גם הצדיקים שונאים אותו, משהו פה לא בסדר. רב שהרשעים אוהבים אותו? רב שכל ההומואים אוהבים אותו. איזה מין רב זה? הוא בחיים לא אמר שיש על זה עונש סקילה וקראת. אם הוא היה אומר את זה, הם היו מתחילים להפגין ליד הבית שלו. זורקים עליו דברים. אם הם אוהבים אותו, סימן שהוא משבח אותם. אם הוא משבח אותם, השם לא סובל אותו. זה מתמטיקה. זה שיעור במתמטיקה פה. מתמטיקה פשוטה. רגע, רגע, חל, בלי שאלות. תכף תראו איך הכל נהיה ברור כשמש. שאלה טובה. אני אגיד לך, אני לא רוצה להיכשל בלשוני. כשיש לי דברי הרמב״ם לפני 900 שנה כמעט, או רש"י, או כל גדולי הראשונים, ויש לי רבנים שחיו לפני 100-200 שנה, שמביאים לי כל מיני הגיגים למיניהם, שאני לא יודע מאיפה הם הביאו אותם, אני מעדיף להתעלם לגמרי מדבריהם, ולדבוק בדברי הראשונים שעליהם אנחנו חיים. שולחן ארוך, עם כל הכבוד, זה לא הרב ההוא, או הרב הזה, או האדמו"ר הזה, או האדמו"ר השני. מה זה שולחן ארוך? אתה יודע מה, דרך אגב, מישהו פה הזכיר, אמר את המילה חב"ד. האם חב"ד של היום, היום מקיימים את דברי התניא? אתה יודע מה היה קורה בעולם? היה לך מיליון בעלי תשובה כל שנה. אתה יודע מה זה תניא? אני שוקל לעשות סדרה על התניא. כבר יש לי את הספרים. רק צריך את הזמן, לשבת ולהכין את זה. אתה יודע כמה מוסר יש שם? דברי השם חוצבי להבות הש יש שם. אתה מכיר היום דרשן בדורנו שמביא קטעים קשים מתוך התניא? איפה? זה מייסד החסידות של חב"ד. זה המקור, האורגינל. לפעמים מקימים איזה אגודה או איזה חברה או איזה משהו בצורה מסוימת, ואחרי כמה דורות זה נהיה משהו אחר לגמרי. לגמרי אחר. הבנת? אז רגע, רק שנייה. אני אקרא לכם את הסוף ובזה סיימנו. אחרי זה תשאלו כמה שאלות שאתם רוצים. וזה האיש, לא די שלא יסנאם ולא יקלה אותם, אף יאהבם ויכבדם ויצדיקם, וכמה לא עוונות וחטאות. כי בכבוד הרשעים תחזקנה ידי החוטאים. כשאתה משבח רשעים, החוטאים אומרים, כנראה שזה לא נורא להיות רשע. הנה, הם אוהבים אותי הדתיים. ולא ישקצו בני אדם את העבירות, ולא יגנו את החטא, וגם תמשול יד הרשע. הם מקבלים כוח, כי משבחים אותם, כן? ויהיו דבריו נשמעים, פתאום הוא נהיה מן דאמר, המחלל שבת הכופר הזה. פתאום באים הדתיים לעשות לו כבוד, פתאום מזמינים אותו לדבר בישיבה. מה אכפת לי שהוא ראש ממשלה או שהוא שר ביטחון? מה זה אכפת לי? אלה לפי התורה לא מצטרפים למניין. מה אכפת לי איזה תואר נתנו לו פה הבגץ? מה זה מעניין אותנו הדברים? אנחנו מעניין אותנו רק בורא עולם. וממשיך ואומר, ויהיו דבריו של הרשע נשמעים, וימשוך רבים אחריו, וגם ישפיל הצדיקים והחכמים, בל יעצור כוח להשיב רבים מעוון. בקיצור, הוא מונע תשובה בעם ישראל, הוא אויב של עולם התשובה, מי שמשבח רשעים, כי הוא מחליש את הצדיקים שמתחזקים. הם נחלשים שהם רואים כזה דבר. מה זה, הכל כסף, הכל פוליטיקה, מתחנפים לרשעים? אני משתדל, לא מסתכלים עליי, והוא שנתן קצת כסף, כולם מתחנפים אליו? ותואבת רשע ישר דרך. נהיה התואבות של הרשעים ישר בעיניו, כן?
הוא כתיב בית רשעים ישמד ואוהל ישרים יפריח. הסוף של הרשעים האלה כולם זה שמד, להישמדם עדיעת, כמו שכתוב במזמור שיר ליום השבת. ובהינתן כבוד לרשעים ושפל לצדיקים, אין המון העם מהדרים לעבודת השם. כבר אין להם בשביל מה להיות צדיק. תראה את הרשעים איך מכבדים אותם בבית כנסת. וזה תכלית אובדן הנשמות. מי שמשבח רשעים רוצח נשמות. כאן זה מה שכתוב פה. צדיק שלי, אהוב שלי, השם אוהב אותך, אין לך מה לדאוג. הרב שלנו הבטיח, הוא ימשוך אותך מהגיהנום. בלבולי מוח. שומעים? תכלית אובדן הנשמות, כי העולם בראו השם יתברך לכבודו. ומה, ומי שעושה כזה דבר פוגע בכבוד השם. כמה פעמים בחיים שלכם אמרתם, שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים בכל רם, ואת כל הרשעים, אז אם הוא אוהב אותם אז למה ישמיד? למה? יש לך בן שאתה אוהב אותו, אתה רוצה להשמיד אותו? ונסיים בדברי הרמב״ם. הנה, במקרה יש לי אותו מול העיניים. זה רמב״ם פרק זין, הלכות תשובה, רמב״ם פרק זין, הלכה זין, 77, תזכרו, אומר הרמב״ם, אתמול אמש, אמש, מה היה? היה סנוי. מה זה סנוי? מי יכול לענות לי? היה סנוי, אמש היה סנוי, הנה פרק שביעי, הלכה, הנה הלכה זין, הנה תשמעו טוב, אומר ככה, כמה מעולה מעלת התשובה, אמש, אתמול הכוונה, אמש היה זה מובדל מהשם אלוקי ישראל, מובדל. שנאמר, אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. האבון שלך גורם שאין לך קשר איתי. יש הבדלה בינינו. כרטיס אדום קיבלת. צועק ואינו נענה. צועק, ריבונו של עולם, אשתי חולה, אני כואב לי, הפסדתי. אינו נענה. תשמור קודם כל שבת, אחרי זה תבוא לדבר איתי. זה רמב״ם, לא אני. שנאמר, כי תרבו תפילה. כן? מה כתוב בהמשך? שהשם לא ישמע לתפילה הזאת. עושה מצוות וטורפים אותם בפניו. עושה מצוות, אני שבחו, תופס אותם, מעיף לו את זה בפרצוף. אוף מפה. רמב״ם, אם זה היה אני, תזרקו עליי ביצים. מאיפה יש לי כזה אומץ להגיד כאלה דברים? קורא לכם את המקור של השולחן ערוך. כל השולחן ערוך מבוסס על הרמב״ם כמעט. אומר, אומר, עושה מצוות וטורפים אותם בפניו. שומעים? שנאמר, מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי. אתה בא לבית כנסת בשביל לדבר? בא עם מכנסיים קצרים לתפילה? בא עם ג'ינסים עם חורים כמו הומלס לתפילה לבית השם? זה מה שאתה עושה? מעיף לו את זה בפרצוף. רבותיי, דברים חמורים, זה לא צחוק. מי גם בכם ויסגור דלתיים? והיום, עכשיו שחזר בתשובה, הוא מודבק בשכינה. תראו איזה קפיצה. מביוב לקודש הקודשים. שומעים? והיום הוא מודבק בשכינה שנאמר ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. צועק ונענה מיד. צדיק מיד השם עושה לו נס. בום. שנאמר והיה טרם יקראו ואני אענה. עושה מצוות מקבלים אותם בנחת ושמחה שנאמר כי כבר רצה האלוקים את מעשיך ולא עוד
אלא שמתאבים להם. הכוונה שקדוש ברוך הוא מתאבה שהצדיק יפתח תהילים או גמרא. מתאבה לזה, מחכה נו נו, מתי? מתאבה להם. שנאמר, וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. מה זה ערבה? ערב, מתוק בפיו. שומעים? ועוד הרמב״ם אומר, רבותיי, שימו לב, בהלכה ו' גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה, שנאמר, תשובה ישראל עד השם אלוקיך, ונאמר, ולא שבתם עדיין נאום השם, ונאמר, אם תשיב ישראל נאום השם אליי תשוב. כלומר, אם תחזור בתשובה, בי תדבק. והתשובה מקרבת את הרחוקים. ובזה מסיים, אני מסיים, ואם יש לכם שאלות, תשאלו עכשיו. אמש, אתמול, היה זה סנוי לפני המקום. מי זה המקום? הקדוש ברוך הוא. אמש, אתמול, לפני שחזרת בתשובה, הקדוש ברוך הוא סנה אותך. משוקץ. מרוחק ותועבה. תועבה. שמעתם? עוד פעם, אני חוזר. סנוי, משוקץ, שקץ. מרוחק, עוף מפה, אל תיכנס אליי. ותועבה. תועבת השם, תועבה. והיום, אחרי שחזר בתשובה, הוא אהוב. ונחמד וקרוב וידיד. איזה יופי. לפני שעתיים השם אמר, עוף לי מהעיניים, לא יכול להסתכל עליך, פושע. אמר, ריבונו של עולם, באתי לדרשה עכשיו, שמעתי דרשן, נתן לי פצצה בפנים, העיר אותי מהדמיונות שלי, מהחלומות שלי. תוך כדי הדרשה הוא חוזר בתשובה. אני, היו לי עשרות דרשות במשך השנים שראיתי בקהל באמריקה שאנשים בוכים, גברים ונשים, תוך כדי הדרשה. פתאום הגיעו להכרה, נפל להם פתאום ההבנה איזה רשעים הם. זה הרג אותם. התחילו לבכות, היית רואה אנשים, כשדיברתי על מחללי שבת, היו בוכים בקהל, יורד להם דמעות. יש תשובה יותר טובה מזאת? בזמן שאתה שומע מוסר יורד לך דמעות? ואתה מערער תשובה. אז ברגע שבן אדם רואה מה זה כוח של תשובה, אתמול הקדוש ברוך הוא שם אותי ברשימה השחורה, לא יכול להסתכל עליה, אני צועק, אני אומר, למה השם לא שומע בקולי, כבוד הרב? איך ישמע בקולך, את מסתובבת בלי בגדים ברחוב 30 שנה, מחתיה אלפי גברים כל יום, איך ישמע בקולך? אפילו שאת באה להדליק נרות שבת, את באה בלי בגדים, שערבולים חתוכים, מכנס קצר, לא יודע מה, חולצות בטן, בלי גרם של בושה. אני כבר לא מדבר על זה שלפעמים אנשים ככה באים לבושים לבית הכנסת גם. איזה דברים ראיתי, לא יכולתי להאמין שכזה דבר יכול להיות. אני פעם הייתי עד לשבת חתן בבית כנסת מפואר בעיירה של מיליונרים. כולם שם עשירים כקורה. אי אפשר שם לקנות בית בפחות $3 מיליון. אין. זה הכי זול. יש שם בתים עד $100 מיליון, וכולם שם עשירים, ויש שם הרבה בעלי תשובה, תתפלו. לא רוצה להגיד את השם, כי אחר כך ידעו על איזה בית כנסת אני אדבר. בכל אופן, קרה שם דבר מדהים. הרב שם, זה רב ש, איך אומרים בארץ, לא רואה בעיניים. לא מעניין אותו, אין אצלו חנפנות, אין אצלו השתחוות לעשירים, כלום. ככה, סרגל. שבת חתן, מביאים משפחה, ים של חילונים מגיעים עם מכוניות, עומדים על המדרכה של הבית כנסת, נכנסים עם אייפונים בעזרת נשים, מצלמים באמצע שבת, החתן עולה לעלייה לתורה, כולולולולו, צורקים סוכריון, מצלמים עם אייפונים, ואיך הם לבושות, רחמנה לצילן. פתאום, לא שמתי לב, פתאום אני שומע צריכות, קומי פה פושעים. שלא תדרכו פה יותר. זרק אותם כולם מהבית כנסת. הסתנקו שלא תדרכו פה יותר. מה זה חוף הים פה?
באים לבזות התורה, זרק אותם. הייתם צריכים לראות איך הם ברחו כמו עכברים. ביום שבת? ביום שבת, זרק אותם מהבית כנסת. בתוך הבית כנסת מצלמים וידאו, אייפונים, מדברים, באים עם מכוניות, מכנים את המכונית וליד הדלת של הבית כנסת, גרם של כבוד אין להם. קח אותם למסגד, תראה איך הם כמו טטה למורידים את הנעליים. למה? אולי אחמד ייפגע. אבל לרמוס את התורה בבית הכנסת, מביאים, מצלמים בתוך הבית כנסת, אין לך בושה? אני לא מדבר איך הם היו לבושות, השם ירחם. בא לבית כנסת כמו חוף ים. לפחות שאתה, ובא למקום של קדושה, שמתפללים, לפחות תשחק אותה צדיק. מה אתה בא ככה, שם פס? ולא רק זה, מה שהדליק אותו זה שהיה איזה עשיר אחד גאפתן שסירב לשים כיפה. יש שם כיפות, נכון, שנכנסים, עושה ככה. עם הגאווה שלו, ככה הזיז לאחד, הביא לו איזה תלמיד, זה הדליק אותו. הוא זרק לו ככה את היד, עזוב, אל תגיד לי מה לעשות. אני בתוך הבית כנסת, בא אצלנו בתוך הבית כנסת להפריע. מה אתה בכלל בא לבית כנסת? אני לא מבין. בשביל לרמוס את התורה? אני פעם הייתי באיזה שבתון, אי אפשר היה לשמוע מילה מהקריאה של התורה. מילה אי אפשר. באתי לגבי שם, אני אומר, בשביל מה אתם מסכימים לעשות פה בר מצווה? אומר, אנחנו בית כנסת עירוני. באים פה אנשים, רוצים לעשות בר מצווה, כמה משלמים לכם? 200, 300 שקלים? של 200 שקלים אתם שורפים את התורה פה ככה? כל שנייה הרב, והם מדברים, והם צלמים, וצועקים, וצוחקים. ואי אפשר לשמוע את הקריאת התורה. מה, אני לא מבין, מה, איפה מצאנו שמותר להוריד מהתורה ומההלכה כדי לרצות את הרשעים? איפה? אתה רוצה להחזיר רשעים בתשובה? תעלה אותם לרמה של התורה. אין יותר להוריד את התורה לרמה שלהם. טוב, תהיה ככה, לא נורא. מי יש יותר? אין יותר. אם יש מצבים בחיים שרשע היה עושה עבירות גדולות, ועכשיו הוריד לעבירות יותר קטנות, והוא בא ואומר לך, ככה זה טוב? אסור להגיד כן. מותר להגיד פחות גרוע מקודם. סוף כל סוף, אתה לא רוצה שיחזור לעבירות הגדולות. אפשר להגיד, זה פחות גרוע מקודם. אסור להגיד, זה טוב. השתפרת זה כבר גבולי. השתפרת זה כבר גבולי. אתה יודע, שיפור, יש איזה קו אדום שמעל הקו הזה זה מתחיל להיקרא שיפור. אם אדם עלה מ-0 ל-10, נכון, אפשר לקרוא לזה השתפרת, אבל זה בגדר בדיחה. מה השתפרת? דוגמה, עכשיו הבן של מישהו הולך לבית ספר, כל מבחן מקבל 0, היום הפתיע, קיבל 15. אז עושים לו מסיבה עכשיו. מסיבה. מה מסיבה? מסיבה למוישי. מה? קיבל 15 מתוך 100 בבחינה. קצת נשמע בדיחה, נכון? אין, קיבל 60, או. למרות שזה עלוב, אבל לפחות עבר. זה נקרא השתפרת, אתה מבין מה אני אומר? לכן אומרים, מה אומרים? לא אומרים לו מחמאות, אלא מה אומרים? זה פחות גרוע. למשל, אחד אומר לי, כבוד הרב, אני יכול להדליק את הטלוויזיה מלפני שבת ולא לגעת בה ולראות כל השבת כדורגל? מותר לעשות את הדבר, זה ביזיון לשבת, זה לא כבוד לשבת. אתה יושב, עושה קידוש, והקריין הדביל צורח, גול! כאילו עכשיו הבת שלו מצא איזה שידוך או משהו. אמרתי לאחד שהוא זכה באיזה גביע, זה אחד תלמיד שלי, ספורטאי מפורסם. אמרתי לו, מה, מילא כל הדבילים מסביבך מנשקים את החתיכת מתכת הזאת בדמעות, כאילו זה איזה ספר תורה שניצול מהשואה או משהו, שבאים היהודים ובוכים שהצליחו להציל ספר תורה, מנשק איזה חתיכת מתכת מטומטמת שכאילו הם ניצחו באיזה משחק. אמרתי לו, מילא כל הפלגמטים מסביבך, מה הם מבינים מהחיים שלך? אבל אתה כבר מקשיב לי שנתיים, אתה כבר שמעת דרשות וקראת ספרים, איך אתה גם ככה בוכה ומחזיק את הגביע המטופש הזה? צודק כבוד הרב, באמת לא חושבים על זה. שטן משתלט לך על הראש ברגע. אלה אחרים, מה יש להם בחיים? זה הגביע הזה, זה החיים שלהם. אז אמרתי לו, תגיד,
אני מתערב איתך שביום שנולד הילד שלך בברית שלו לא היית ככה שמח, כמו החתכת מתכת המטופשת הזאת. זה מציאות. ראית את האוהדים, מה עושים? קופצים למים, דגלי, כאילו שזכו בלוטו. מה הרווחת אתה, אדון אוהד? מה הרווחת אתה? שהביאו כמה גויים מאמריקה והם זרקו קצת כדורים לסל ובסוף ניצחו גויים מרוסיה. מה אתה הרווחת? מתוך הרקנות. יהי רצון, בעזרת, אני מקווה שהשיעור הזה לא היה חזק מדי. אם כן, תמחלו לי, אני קראתי לכם מילה במילה. מישהו צריך לקרוא, כן? בבקשה. כאן זה אינטרסי. כן, אבל הוא יותר, אני טוען שאם גנץ יעלה, לא יהיה יותר חילונות מאשר ביבי. תראה, אני אגיד לך מה, באמת הרבה פעמים היה נראה שעולה איזה מועמד, ובסוף הוא היה יותר טוב מהשני. כולם רצו את זה, ובסוף השני זכה והתאכזבנו, ובסוף יצא לטובה. אתה זוכר, זה היה עם ג'ורג' בוש. ג'ורג' בוש נגד אל גור, כולם, כל היהודים רצו את השני, בסוף היה אחלה ג'ורג' בוש ליהודים. נלחם בסדאם, יצא לטובה. לפעמים גם באמת גם נראה שפתאום איזה ראש ממשלה שלא רוצים, פתאום עולה ופתאום כן נהיה טוב. אבל אני אגיד לך לסיכום, עזוב, חבל להרוס את השיעור הזה על פוליטיקה. זה נבלה וזה טרפה, והוא נבלה וזה טרפה. אמת אין בפוליטיקה. אם אתה מחפש שם אמת, אתה לא במקום הנכון. אני אגיד לך, יש רק הבדל אחד יש בין ביבי ללפיד, אם כבר אתה מתעקש לדבר על זה. שלפיד הוא מדבר בגלוי נגד הדת ונגד החרדים. וביבי, אולי הוא חושב כמו לפיד, אני לא יודע, אני לא קורא מחשבות. אבל ביבי לא אומר בשפתיים להילחם בחרדים, להילחם בישיבות. הוא לא מדבר ככה בפנים. אבל גם השמאלנים שהם רוצים להרכיב ממשלה הם פונים לחרדים. אנחנו צריכים להחזיר את עוד מיליון חילונים בתשובה, ואז החרדים יפנו לחילונים להשלים להם מפלגה, הבנת? שאנחנו נהיה הראש, ואז ניקח איזה רב חרדי, תלמיד חכם רציני, שיהפוך פה את כל המדינה הזאת מסדום למדינת ירושלים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שאלה, בבקשה, נו. שאלה. תתחיל להתרגל, להגיד איש יקר, עדיף. כן. אני לא רואה את זה כמוך. אני רואה שברגע שאתה אומר לו צדיק, הוא אומר, אם הוא הדתי הזה קורא לי צדיק, כנראה שאני לא כל כך גרוע. תשמע, זה שלפעמים נפלט לנו ואומרים למישהו צדיק שלי, צדיק, צדיק, צריכים להיזהר. ראית, קראתי לך ברוחות צדיקים, כמה זה חמור להגיד את זה. זהו, צריכים להיזהר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה.